בוא נגיד שמי שמזמן את הדיונים זה אתה, אז... טוב, בוקר טוב. בוקר טוב, היום כ"ו באייר תשפ"ג. הנושא שלנו היום הוא דוח משטרת ישראל בנושא האזנות הסתר לשנת 2021 ודוח משרד המשפטים בנושא הפעלת הרוגלות על ידי משטרת ישראל, מה שמכונה פרשת פגסוס, NSO, כל מיני שמות, אלה שמות בני ישראל הבאים מצרימה. אז אנחנו, מדובר פה בדיון למעשה... כן, כן, שנייה. גם לי מותר לתת את זה, הצהרת פתיחה מינימלית. ארוכה, ארוכה. לא, לא, מינימלית, מינימלית. מדובר פה בדיון שהוא למעשה, אם אנחנו מאחדים גם את הנושא של הדיווחים מהאזנות סתר וגם את פרשת ה... פרשת הפגסוס, אנחנו דיון שלישי בסדרה בכנסת הזאת. אתה, גלעד, לדעתי עשית אחד או שניים, יותר אפילו. שלושה עשינו. כן, אז זה בעצם שישי כשאנחנו סופרים את ההמשכיות של ועדת החוקה בשנים האחרונות, בשנתיים האחרונות למעשה, בכנסת הקודמת ובכנסת הזו. הנושא הזה, כפי שכולכם יודעים, גם מעניין ובצדק את כל הציבור, מטריד חברי כנסת מהקואליציה, מהאופוזיציה. הוא לא נושא שיש לזלזל בו, ומספר הדיונים ותוכנם, וזה בלי שום קשר לדיונים החסויים שנערכו בנושא, מראה את מידת החשיבות והעניין שהכנסת והוועדה הזאת מייחסת לנושא. אנחנו, אני מקווה שהיום לפחות את ההתייחסות ואת הבסיסית מטעם הכנסת לסוגיה הזאת ולדוח, אני מקווה שהיום אנחנו נמצא, נעביר את בקשתנו בסוף, אני מקווה בהסכמות קואליציה ואופוזיציה, אבל, ומה שהתחדד לנו גם במהלך הדיון הזה. ואני חושב שלפני שאני אתן את הצהרות הפתיחה לחברי הכנסת, אני חושב שכולנו צריכים לקחת לתשומת הלב, אנחנו למדנו הרבה מאוד, אני חושב שחברי הכנסת כולם למדו הרבה מאוד במהלך הדיונים, ושוב, הדיון הזה הוא עוד לא תם, אני לא מסכם אותו, אבל למדנו הרבה מאוד גם על הרקע, גם על הכלים הטכנולוגיים, גם על היכולות וגם על ההשלכות. ואני כן יכול לומר שלצד הדברים שצריכים בדיקה, לצד הדברים שצריכים חקירה ולצד הדברים שדורשים שינוי מן היסוד, אנחנו כוועדה, ואנחנו עושים את זה, לכן אני אמרתי עוד בטרם תחילת הדיון, אנחנו כל הזמן במסע דילוגים בין הענקת עוד כלים משפטיים ויכולות לגורמי האכיפה והחקירה, שאנחנו עושים את זה בדיונים בנושאים אחרים, לבין פיקוח והגבלה וביקורת על השימוש בכלים הקיימים. זה איזון שאנחנו כוועדה ואנחנו ככנסת מחויבים לשמור אותו, וזה בדיוק אותה ועדה ואותה כנסת שדנה בסוגיית המצלמות והנשקים הבלתי חוקיים, גם משהו שהתחיל בוועדה הקודמת אצל גלעד והסתיים בחקיקה בכנסת הזאת, דווקא בוועדה משותפת עם ועדה לביטחון לאומי, שהעניקה כלי מאוד מאוד משמעותי עם הרבה מאוד כאבי בטן בהוראת שעה, אבל העניקה את הכלי אותו כדי להתמודד עם תופעות מסוימות. זו בדיוק אותה ועדה שמפקחת ודורשת ולא מוותרת בפיקוח על השימוש בכלים הקיימים. זה לא סתירה, אף אחד פה לא בוחר צד בנושא הזה, אלא אנחנו עושים בדיוק את הדרישות והאיזונים האלו, ולהפך, דווקא היכולת שלנו, ואני נותן איזשהו פרומו, כי גם בנושאים אחרים אנחנו הבאנו ונביא הצעות חוק, קואליציה ואופוזיציה, לפיקוח מוגבר אפילו יותר על כלים אחרים שנמצאים בידיים של המשטרה והפרקליטות. לצד זה הנחישות
לתת את הכלים איפה שניתן. אנחנו נעשה את מיטב יכולתנו כדי לשמור על האיזון הזה, אבל אנחנו בהחלט נדרוש את העמידה לאיזון הזה מגופי התביעה והחקירה של מדינת ישראל. הצהרות פתיחה להיום, אתה רוצה לתת ליואב קודם? בבקשה יואב, ואחריו גלעד. אני אגיד לך משהו אחד כללי שמתחבר לדברי הפתיחה שלך, דווקא אני אדבר על העניין הזה. אני בעיקר מוטרד מזה שהכלים עדיין לא חזור. מעבר לפיקוח ובקרה שפה צריכה לעשות בכנסת, צריך להחזיר את הכלים. יש פה שתי סוגיות שעלו. האחת שנדונה פה יותר מפעם אחת זה על הסיפור של החריגה, והשאלה השנייה היא שאלה משפטית. ואני רוצה להתחיל בשאלה השנייה, בסוגיה השנייה, שלפחות לטעמי התשובה עליה נכון רגע זה היא ברורה. אין בעיה משפטית להפעיל את הכלים ובתנאי שעומדים בכל הפרמטרים שנקבעו בהחלטות נכון רגע זה של יועץ המשפטי לממשלה, פרקליט המדינה והתיקונים שהיה צריך לעשות בתוך המערכות. אני אומר את זה כאן כי אי שימוש בכלים, וזו סוגיה מאוד גדולה שקיימת. למרות שהוא בטח כבר קרא את זה בטלפון, סתם, תסתכל על זה. אנחנו קראנו את זה. כן. נמתח לצע. אני מודע לכל הניואנסים ואני אומר את העניין הזה כי יש גם גבול שצריך לשים אותו גם בכנסת ויש לנו גם אחריות על העניין הזה, ולכן אני אומר את הדברים בצורה הכי ברורה. קל מאוד במרכאות או לא במרכאות לעשות סיוב על מערכות. אני הייתי חלק בתוך מערכת, הייתי נתון לי ביקורות כל הזמן, אף אחד לא אוהב ביקורת, בטח שביקורת שהיא קשה. מצד שני תמיד זו שאלה של אלטרנטיבה, וגם על זה יש לנו אחריות. אני לא מדבר על זה שיש אחריות לממשלה, שאפרופו קולה לא נשמע פה. נכון שאנחנו כנסת, אבל לו אני הייתי היום בתפקיד ממשלתי, לא כחבר כנסת, צריכה להיות עמדה למשרד. העמדה למשרד לא עמדה, יש עמדה משפטית, שאני אומר לדעתי אין שאלה, כרגע לפחות אין שאלה משפטית, ראיתי בטלוויזיה אנשים מדברים על השאלה המשפטית הגדולה, כאילו אין שאלה משפטית להבנתי, ואם חושבים אחרת אז שיהיה ברור. אין שאלה משפטית, לא קיימת. יש את השאלה של אותם דברים שאנחנו דנים בוועדה, ואני כן שם על השולחן את הדברים ואתן משהו מהלכות עבר, מהיסטוריה רחוקה עליו, שהייתי אז בצד השני של השולחן נתון לביקורת של הכנסת. נתן את החוויה שלי מאותה תקופה. בשנת 2007 עלה לדיון אז חוק מחקרי תקשורת. אני הייתי ראש אגף חקירות במודיעין, יושב ראש הוועדה היה נתוני תקשורת. חבר כנסת אז היה יושב ראש ועדה, חבר כנסת דוד רותם זיכרונו לברכה. 2007? ועדת חוקה, חוק ומשפט, 2007. פרופסור בן ששון היה. לא, לא, 2007 זה, הוא התחיל קודם, הוא התחיל אחר כך, הוא היה 2013. התגלגל, לא משנה. אני אספר את החוויה שלי כמישהו שלובש מדים, נקראתי בדחיפות על ידי, אמרו יואב, אתה חייב לבוא לפה לכנסת מאומת אלוהים. אז קראו לזה, זו אמנם טכנולוגיה ישנה היום, האח הגדול והמשמעויות הגדולות של העניין הזה. ואני זוכר כמו עכשיו איך אני הגעתי, מה אני אמרתי בוועדה, ולא רק בוועדה, אמרתי גם לדרג הממונה נקרא לזה, המיניסטריאלי, בצורה הכי ברורה. אני ראש אגף חקירות במשטרה, לא ציטוט מדרכם את ההלכי רוח שהיו, כי לא הכל היה און, היה חלק מאחורי הקלעים, חלק מול שר, חלק מאלה אנשים אחרים. אמרתי, תשמעו, אני, יש לי תפקיד שמינו אותי, זה לא עסק פרטי שלי. והתפקיד שלי הוא להגיע לחקר האמת ולהגיע למיצוי דין עם עבריינים ולהציל חיי אדם במקום שזה היה שם בהקשרים האלה. ומה שאתם רוצים יקרה. רק אני אומר לכם, אלה המשמעויות. ואתם תחליטו, כי הכנסת היא הריבון, הממשלה היא זו שמושלת, המשטרה היא גוף ביצוע. ואם הוא כושל בביצוע, אז יש ביקורת. אבל לא רק, זה לא נגמר בביקורת. זה גם מה התוויה ומה אנחנו רוצים שיקרה. איזה מדינה אנחנו רוצים? איזה משטרה אנחנו רוצים? באיזה דמוקרטיה אנחנו רוצים לחיות? מה המחירים שמשלמים? כי בסוף זו שאלה של איזונים. ואני שם את זה כאן, כי אני, בכל הדיונים, הדבר אחד לא עולה על השולחן, אני כן רוצה לשים אותו בלי להיכנס לפרטים, אבל שווה לשים אותו. מה המחירים? עכשיו, אני היום לא בצד הזה של השולחן, אבל אז אני אמרתי מה המחירים. ושיהיו ברורים, ופה יקבלו את ההחלטות. אפשר משטרה בלי טכנולוגיה? אפשר משטרה בלי חוק נתוני תקשורת? אפשר בלי טכנולוגיה כזו או אחרת, סמויה או גלויה או אחרת עוד עתידית? אבל דבר אחד אי אפשר לעשות. אי אפשר לקחת את בעלי המקצוע שאנחנו שולחים אותם לתפקיד הזה,
כשיש תקלות אנחנו בודקים אותה וזה בסדר גמור, אין לי בעיה עם הבדיקה, עם הוועדה הזאת, כל ועדה, ואני מזכיר לכולם שיש דוח מבקר המדינה שלדעתי הוא לקראת סיום, אפרופו כל מיני רעיונות שלדעתי מופרכים שעלו בפעם הקודמת, אבל גם את האלטרנטיבה הייתי רוצה לשמוע. אין שום בעיה, אני אומר לכם, אני מתוך, עכשיו אני מסתכל בזווית, מצד אחד בזווית המקצועית, זה מה שאנחנו נקבל אם לא יהיה, ואנחנו נחליט. אנחנו נחליט. אבל אי אפשר רק לדבר בשם דבר אחד ולא לראות מה האלטרנטיבה, ובסוף מה שאנחנו רוצים לקרות יקרה. אבל אי אפשר לעשות את הדיון הזה רק בצד אחד של, בצד אחד של המשוואה, יש לנו אחריות על שני הצדדים של המשוואה. יש לנו אחריות על מאבק בפשיעה, יש לנו אחריות על מאבק בשחיתות, אנחנו לא רוצים מדינה מושחתת, לא רוצים ארגוני פשיעה, לא רוצים שאזרחים יחיו פה בפחד, יש לזה מחיר. ופה אנחנו גם את זה, אנחנו צריכים לקבל את ההחלטות, וכמעט אף פעם לא שמים את הצד הזה של המשוואה על השולחן. זה נכון הרבה פעמים, מדברים על, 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 על תחום אחר שהוא קרוב לליבי, למרות שהייתי בשירות במשטרה, נפגעי עבירה, זכויות של נפגעים, נפגעי עבירה. אני אומרת, אני עושה את כל מה שאני מסוגל כחבר כנסת, להילחם על זכויות של נפגעי עבירה, ודווקא במקום שהייתי, במקום שיש פגיעה כזאת, זה צורב בי יותר אולי. אבל מן העבר השני, מה עם נפגעי עבירה מצד אחד, יש דיון אחד, ועל זכויות אזרחיות של חשודים ונחקרים. כל פעם עושים את הדיון הזה כדיון נפרד. זה לא דיון נפרד, זה עוד מאותו דבר. זה שני דיונים. אני קחתי דווקא, הלכתי רחוק מהטכנולוגיה. נפגעי עבירה מול זכויות חשודים ונאשמים. זה אותו דיון. אנחנו בדרך כלל מפרידים את העונה הימנית מהעונה השמאלית. אנחנו פה בוועדה אסור לנו לעשות את זה. אני אומר את זה כאן, דווקא על רקע של דברי הפתיחה שלך. שמעתי בהתחלה, אני לא חושב שאתה חולק עליי. אני לא אמרתי שאני חולק, תת זווית אחרת. אני דבר אחד לא שמעתי. מה המחירים? אני מבחינתי מחר בבוקר לא צריך טכנולוגיה. מה המחירים? ולכן את זה אני שם על השולחן, כי כאן נורא לתפוס כל פעם, עוד פעם. בדיון לנפגעי עבירה אני אשב איתך באותו צעד ואני אלחם על זכויות נפגעי עבירה. נכון? אבל מחר אני יודע על זכויות נשם, זה אותו דבר. אותו דבר. אפשר גם וגם. אפשר גם, אבל גם בדיון צריך להיות גם וגם. נכון. ובדיון לא נהיה גם וגם, אנחנו שומעים רק ורק. ולא שמעתי את... מה עמדת השר? מה עמדת השר? עזבו את משרד המשפטים. עמדת השר באיזה נושא? בנושא הזה? לא הבנתי. יש היום דיון לנושא אמצעים, שר, אל תתפסו אותי עכשיו לפוליטיקה בהקשר. מה העמדה הממשלתית לגבי שימוש בטכנולוגיה? האם העמדה הממשלתית זה רק מה שהייעוץ המשפטי לממשלה אומר, מה שאומרת המשטרה, או עמדת שר המשפטים ועמדת שר לביטחון פנים? על זה אני מדבר. בסוף, מדברים על ריבון כל היום? אנחנו, בואו נחליט. רוצים, לא רוצים. נתתי לא סתם את הדוגמה של מחירי תקשורת. כי זה מה שאמרתי אז בוועדה. אמרתי, רבותיי, בואו, אני לא מצד הרע. אני לא מהרעים. אתם לא רוצים, לא צריך. זה המחיר. תודה רבה. תודה רבה, חבר הכנסת יואב סגלוביץ'. חבר הכנסת גלעד קריב, בבקשה. נכנסנו כבר ללב הדיון. כן, זה הצהרה. אתה לא, יש כלל בלתי כתוב בוועדה שאתה הפרת אותו, יואב. הצהרות פתיחה לא מדברים לעניין. אני פשוט... תוקפים פוליטית, אומרים כספים ייחודיים, אומרים לזה, אתה פעלת פה בניגוד לתקנון, ודיברת על העניין בהצהרת הפתיחה, תקבל נזיפה. אם עוברים סת החיוך, אז הסיבה היא שאני באתי כשירות. אני לא הייתי בוועדה הזאת שלושה ימים, הייתי בוועדות אחרות. ואז הייתי בוועדות שמתעסקים בהם דברים ענייניים, והתבלבלתי. אני מבקש... יש פה מנהלי סיעה של יש עתיד, נא לדאוג ליואב סגלוביץ' לשלושה ימי צינון בוועדות אחרות בין כל דיון בוועדת חוקה. כן. פעם אחרונה שאני מוותר על הזכות שלי להתחיל. למרות שיש לי... אמרתי לך להפר את התקנון הזה, זה מספר את ההשלכות. למרות שיש לי יראת כבוד לחברי הבכיר, אני רציתי לפתוח באמירה שכנראה, או שאני... יש לי ניחוש מה עשו יורי הוועדות של הקואליציה במהלך הפגרה. נראה לי שחבר הכנסת רוטמן העביר סדנה ליושבי ראש הוועדות האחרים מהקואליציה, ושכמו שקורה לא אחת, התלמיד עולה על רבו. ביליתי יומיים בוועדת הכספים. זה רק נועד שתבין כמה אצלי כיף. כן, נו. ביליתי יומיים בוועדת הכספים. כמו שאמרתי, הוא שלושה ימי צינון, אותך נשלח לוועדות אחרות, בסוף הוועדת חוקה תתנהל כמו שצריך. ביליתי יומיים בוועדת כספים. רק עם גלעד. וראיתי איך חבר הכנסת משה גפני ממש מציב לך תחרות. חבר הכנסת משה גפני מציב לך, הוא רב סבא, נולד לו נין.
לזקן חברי הכנסת. מצאתי זמן גם לברך אותו ביומיים האלה. אבל באמת התלמיד מתקרב לרמת רבו באופן ניהול הדיונים. הצעתי לו שישאיל ממך את הפיתוח הטכנולוגי המרשים של ועדת החוקה, את מערכת הרמזור לרישום קריאות. זו חשיפה ראשונה. אתה חושף אותה ככה. זה חשיפת כלים ויכולות שאמרנו שאנחנו לא עושים בפורום הגלוי, אלא רק בדיונים החסויים. מי שלא ידע, חבר הכנסת רוטמן הביא לחידוש טכנולוגי דרמטי בבית הזה. אז הצעתי לו להשאיל מכם את המערכת של רישום הקריאות. אגב, שתדע לך שאנחנו עובדים עכשיו על פיתוח עם ערוץ הכנסת, לחבר את המערכת הזאת ל-Augmented Reality על השידור, שבן אדם נצבע אוטומטית בצבע של הקריאה שלו בשידור. הכל בסדר. אין סוף לפיתוח הטכנולוגי. אם זה כלים ויכולות, כן, אבל מכיוון שאני באמת רוצה לדבר בשבחה של ועדת הכספים, אז אני רק אומר באמת שמעבר לכל ההתלוצצויות, אנחנו נמצאים בשבוע מאוד מאוד מטריד ועגום בכל מה שנוגע לתקציב המדינה. הדברים הם מאוד מאוד לעניין, כי כפי שאמר חבר הכנסת סגלוביץ', לכל דבר יש תג מחיר. וכאשר שודדים את הקופה הציבורית, ואין הגדרה אחרת למה שנעשה בוועדת הכספים, אז אין כספים לדברים אחרים. וכדי לקשור את הדברים לוועדה הזו, אני אומר שכל מי שפותח את חוברת התקציב של משרד המשפטים, אבל גם את חוברת התקציב של המשרד לביטחון לאומי, המשרד, בדיוק, המשרד שאמור היה להיות הנהנה הגדול בתקציבי המדינה, כ-9 מיליארד ש"ח נחגגו, מבין את עומק הפרסה, מבין עד כמה לשר המשפטים הנוכחי אין תוכנית עבודה למעט בתחום אחד, אפס בשורות בתחום מערכת המשפט בתקציב לשנת 23-24, לא בסיוע המשפטי, לא בסנגוריה הציבורית, לא בהקלה על העומס, לא במינוי שופטים ותקנים נוספים. מעט מאוד בשורות בתקציב המשרד לביטחון לאומי אחרי כל ההכרזות, והתמונה עצובה ומטרידה, ושוד הקופה הציבורית ככל הנראה לא יסתיים אלא יימשך עד הרגע האחרון. והדבר, המשפט האחרון שאני אומר, בכוונתי אדוני, לאור הסירוב המתמשך של שר המשפטים להגיע לוועדה, אני בכוונתי לבקש מחבריי לאופוזיציה לחתום על בקשה אליך לקיים כאן דיון בתקציב משרד המשפטים ומערכת המשפט לשנת 23-24 ובתוכניות העבודה של המשרד לשנים הללו. אנחנו נבקש ממך להזמין את מנכ״ל משרד המשפטים להציג את הדברים, ואם אולי יקרה הנס וגם שר המשפטים, שכל פעם שהוא עולה לדוכן בכנסת בימי חקיקה והתשובה שלו תמיד על הצעות חוק זה לא צריך תעיית, לא היינו נזקקים להצעה הזאת אם היינו משנים את שיטת מינוי השופטים, אולי שר המשפטים שפשוט מחרים את ועדת החוקה יטרח להגיע לכאן כדי להציג מה תוכניות העבודה שלו לשנתיים הקרובות. תודה רבה חבר הכנסת גלעד קריב. חבר הכנסת משה סעדה, יש פה, אתה עכשיו בדילמה. דילמה ממש קשה, כי בהצהרות הפתיחה, א', נפרצו כל הכללים, מי שהתחיל בזה היה סגלוביץ' והמשיך בזה קריב. כי מה שקורה זה שהצהרות פתיחה הן בדרך כלל קצרות ולא לעניין. אז הוא הפר את הכלל גם של הקצרות וגם שהוא דיבר לעניין. אחרי החזיק אחריו גלעד, שדיבר ארוכות ולא לעניין. ועכשיו, מאוד לעניין. אתה בדילמה, מה לעשות? לדבר קצר, לעניין, לשמור על המסורת, איך שאתה רוצה. אני כמובן מתבייש שעושים את הפיליבסטר, כי אני אומר, מה היו לוחמים בתקנתם בדבר הזה, חוץ משהם מפסידים שעות שינה. אבל אמרו לי שנה שעברה, אז לא הייתי, אז אני לא יודע. אז אני אשתדל להיות קצר ותמציתי. אני אומר, בוקר טוב. גם השבוע נחשפנו שוב לעוד אירוע
וזה גם לא מפתיע שהמשטרה והפרקליטות מודים בשליפת מידע. ואני שואל את עצמי קודם כל, האם ב-1088, חיים, זה כלול או לא? השליפת מידע, תענה לי אחר כך. עכשיו אני רוצה, כדי שהציבור יבין את גודל האירוע, אני רוצה לדבר במספרים, כי נגמרו לי המילים פשוט. דיברנו, לשיטתכם, ב-1088 הדבקות. ניסיונות הדבקה. ניסיונות והדבקות. נכון, אני זוכר. 1086. עבירת ניסיון היא כמו העבירה, אין הבדל, כי זה לא תלוי בך. 1086, אני מקבל את הדיוק. על פני 7 שנים, כאשר כל חדירה לפרטיות של אדם, זה עונש של 5 שנות מאסר. מדברים על 1086 ניסיונות והדבקות שנעשו בהתאם לצווי שיפוט כדין, וזה הדבר המרכזי שהבהרנו. לגבי כל אחד מהמקרים האלה בדקנו קיומו של צו שיפוטי. אני שוב מחדדת שהדברים יהיו על השולחן. אז אני פשוט איך ידייק אותך, וכנראה זה יותר ארוך. 1086 חדירות עם רוגלה או ניסיונות ללא אישור לשאוב מידע מהעבר, בכל המקרים, המערכת שאהבה מידע מהעבר שלא כדין, שלא כדין, תנו לי, המערכת, אני, תדברו עם תורכם. אנחנו נדבר, בסדר, אין בעיה, מקומה. שאהבה מידע, כי ככה המערכת עובדת, שאהבה מידע מהעבר, את כל המידע מהעבר של הפלאפון, זה לא נכון. 100%. זה לא נכון. נכון, סימן קריאה. לא יכול להיות. לא יכול להיות שיש אמירות כאלה. רק רגע, סליחה, גברתי. יש פרוגטיבה ליושב ראש, חלק מהדברים מהר תוך כדי, חלק מהדברים אני רוצה לתת לחבר הכנסת סעדה לסיים. אתם לדעתי, ככל שימשך הזמן, אני רוצה שעיקר זמן הדיבור דווקא בישיבה הזאת יהיה למשטרה, כי שמענו הרבה מאוד אנשים, דווקא אתכם פחות שמענו, אז יהיה לכם גם את האפשרות בתחילת הדברים לדייק את הטעון דיוק. חלק מהדברים כבר אמרתי, אבל רק תנו לסיים כדי שנוכל להתקדם. אני אומר, ומה שאתם אומרים עכשיו מצביע על בדיוק מה שאני אומר. שאהבתם שלא כדין, 100% של טיוח של העניין הזה, ו0% קבלת אחריות. 0% קבלת אחריות על תקופה של 7 שנים. טענו על זה, טענו אחרת. הציבור מסתכל עליכם, מסתכל פה בוועדה הזאת. תסתכל על הנתונים שהשתנו כל רגע, על התשובות שאחת סותרת את השנייה, והוא מצפה דווקא מכם, משרד המשפטים, מהפרקליטות, שהגיע הזמן לדבר אחד. תגידו אמת. תגידו אמת ותאפשרו, את לא תפריעי לי, את תכבדי. אני שומר על זכותך, תדבר. בבקשה. ואני מציע לכם, כי אני מצפה מכם, כי אני מעריך את המקום ממנו אתם באים ואני באתי, שלפעמים גם אתם צריכים להגיד טעינו, 7 שנים כשלנו, טייחנו, עברנו על החוק, ומישהו כאן צריך לשלם את המחיר. לא הציבור, לא הנפגעים, מישהו כאן זה אנשים שכאן, שיושבים. יש גבול, לא נמצאים פה ישיבות של מועצה, שומעים אדם שאומר דברים שעובדתית לא נכונים, ואתה מאפשר את זה. אבל יואב, אני מאפשר. אתה מאפשר לשקר בוועדה. יואב, אני מאפשר לחברי כנסת לדבר, ואם תרצה, ואני גם אדבר אחרי, ויהיו גם אחרים שידברו. חופש הביטוי של חבר כנסת הוא דבר מקודש, כבר השתמשו בחופש הביטוי הזה לדברים, אמין לי, כולל אגב אתה, דברים הרבה הרבה יותר לא נכונים, ובכל זאת שמרתי על זכות הביטוי, על חופש הביטוי שלך. תן לו לסיים את דבריו ונוכל להתקדם. אני מצפה מכם לקרוא יחד איתנו, בדיון הקודם קראנו לוועדת חקירה. אתם הייתם אומרים להיות הראשונים שתבקשו ועדת חקירה. גם כדי שתפיקו לקחים באמת, ולא תבדקו את עצמכם, כמו שאתם מצפים מכל ארגון אחר, וגם אם מישהו מקרבכם חטא, פשע, ישלם את המחיר, ואם לא, אז יצא דוח שנקה את כולכם. אור השמש מחטא את הכל, למה אתם חוששים? מה אתם מסתירים? למה אתם מתכווצים במקומות שלכם? לכן אני באמת מצפה מכם, וזאת הבקשה שלי. הבקשה שלי שבדיון הזה תגידו עד כאן.
אנחנו רוצים יחד איתכם גורם חיצוני שיבדוק את האירוע הזה, וכל החלטה שלו תהיה מקובלת עלינו לחלוטין. אבל אי אפשר שאתם תתייחו 100% ותקבלו 0 אחריות. זה לא יקרה בכנסת הזאת. תודה רבה. לפני שנפתח, אני רוצה להתייחס לשלושת שני חברי הכנסת שדיברו על הנושא, אבל גם לגלעד וגם כמו שאמרתי בתחילת הדיון, חבר הכנסת סעדה, הדיון הזה הוא דיון שכמו שאמרתי, לדעתי שישי בוועדות בכלל, לא כולל הדיונים החסויים. שלושה מהדיונים התקיימו אצל חבר הכנסת גלעד קריב, שלושה או שניים אצלנו, ואנחנו, אני מתחבר מאוד לסנטימנט ואתה יודע גם את עמדתי בנוגע לצורך בבדיקה. אבל כדי שבדיקה כזאת תהיה יעילה, חשוב שהיא תהיה ממוקדת, וחשוב שגם הביקורת תהיה ממוקדת. כי בסופו של דבר יש ביקורת שבה גם כדי להגיע להסכמות, שגם זה חשוב, וגם כדי להיות מדויקים ומכוונים. כי ביקורת שהיא כוללנית היא הרבה פעמים דווקא מייצרת איזושהי התגוננות שהיא מוגזמת ממה שנדרש. אז אני רוצה לחדד דווקא כדי שכן נמקד, וגם כי מאחר והדוברים הראשונים יהיו המשטרה, אני גם רוצה שהם יתמקדו, ואני לא רוצה שהם יתעסקו בוויכוח. אני רוצה לומר, אבל לפני שאני אגיד את הדברים שאולי תשמחו יותר לשמוע את זה, אבל יש פה אירוע שאנחנו מבחינה ציבורית, וחבר הכנסת סעדה, אני אשמח לתשומת לבך, שאנחנו מבחינה ציבורית, יש פער מאוד מאוד גדול בין השיח הציבורי לבין המציאות. זה הולך לשני הכיוונים. זאת אומרת, מצד אחד, מי שקורא את הדוח, דוח מררי, ורואה את העבודה וגם את הדברים שתאמרו עוד היום, וגם את הדברים שנאמרו, כולל בישיבות החסויות, כן רואה, ופה אני חולק על חבר הכנסת סעדה, כן רואה הכרה באחריות מסוימת, בחלק מהדברים עדיין יש מחלוקת. מי משלם עכשיו באחריות, שמחה? מה זה הכרה באחריות בלי מחיר? אתה מכיר דבר כזה? אבל חבר הכנסת סעדה, אתה רואה הכרה באחריות, תודה. אבל שמרתי מכל משמר על זכות הדיבור שלך, שמור על זכות הדיבור שלי. מקבל. כן רואה הכרה באחריות מסוימת, ואני אפרט, לא באוויר. כי אני רוצה שאנחנו לא נחזור בכל דיון על תחילת ההתחלה ונתחפר עוד ועוד במה שהיה. הכרה במובן הפשוט הזה, ששימוש במערכת היה בעייתי ולא תקין ולא חוקי. קבלת אחריות אישית, שאלה של זה, האם יש מישהו שידע, לא ידע, זה באמת נושאים שעוד צריכים לבדיקה, הליכי הרכש, כל הדברים האלו, אבל שהשימוש במערכת היה לאורך השנים לא חוקי, בגלל שהיא שאבה מידע עודף, ופה אני מתקן אותך חבר הכנסת סעדה, היו בנושאים האלו תקופות, לא כל פעם שהודבק, חכה שנייה, לא כל פעם שהודבק מכשיר סלולרי בתוכנה נשאב מלוא המידע. קיבלנו פירוט. בהתחלה הבנתי שזה שאב יותר, כי ככל שהודכנו הגרסאות זה שאב פחות. בסופו של דבר המידע, למשל הקבצים והתמונות, כל מיני דברים. האירוע האחרון מ-2021, שזה של החלטה של בית משפט שהפרקליטות ענתה, הם שאבו את המידע. המערכת, לא נטרלו אותה. לא נטרלו את המערכת. משה, אתה לא יכול להגיד דברים. אתה לא יכול להגיד דברים כאלה אחרי החלטה בית משפט. משה, כל הכבוד, זה. משה, אני מבקש, מה שאני אומר לך, תאמין לי, אתה יודע שאני בחור יסודי. אני מקווה שאת זה, מה שאני אומר, אני מקווה שבסוף הדברים שאני אגיד ואני אומר אותם מאוד מדוקדק, לא אתה תוכל להגיד שאמרתי משהו לא נכון, ולא אף אחד שיושב בצד הזה של השולחן יוכל להגיד שאמרתי משהו לא נכון. אבל בגלל שאנחנו יושבים בשקט, אנחנו מבקשים ממש בנקודות, כי אי אפשר לעשות את זה ככה. לכן אני אומר, אם מה שאני אגיד לא אעמיד את הדברים על דיוקם מספיק בעיניך, תוכל להוסיף משפט. אבל אני רוצה שנתקדם ממה שנאמר. ב-1086 מקרים הללו שהשתמשו, יש שתי בעיות, גם המסמך של הסנגוריה מדבר על שתי בעיות משפטיות בנוגע לשימוש בכלי התוכנה הזה. האחד, שאלה אחת, יש עליה את חוות הדעת של ויסמונסקי, של עורך הדין ויסמונסקי, על השאלה של האם ניתן להשתמש בכלי כזה
לטובת בהדבקה מרחוק, האם זה נחשב כניסה למקום לצורך הדבקה, לצורך האזנת סתר. על זה יש חוות דעת, היא התקבלה על ידי בית משפט. אם אנחנו כמחוקקים לא אוהבים אותה, יש לנו כלי חקיקה. אם אנחנו חושבים שזה לגיטימי ואפשר להשתמש במצב המשפטי קיים, או שאנחנו יכולים לחודד, ופה אני מתחבר למה שאמר יואב, יש לזה מחירים לא להשתמש בזה, יש לזה מחירים כן להשתמש בזה. אם חוות הדעת של ויסמונסקי, של עורך הדין, סליחה, דוקטור חיים ויסמונסקי, בנושא הזה מקובלת עלינו כמחוקקים, יכולה להיות פלסטר עד שיביאו חוק יותר טוב. אנחנו פה בידיים שלנו, בנושא הזה אין עוד צורך לא בבדיקה ולא בחקירה. הכל מונח על השולחן, כולם יודעים הכל. יש שאלה, למה השאלה הזאת התעוררה רק ב-2018 ולא בתחילת השימוש במערכת? את זה עוד אפשר עוד לחקור ולבדוק, אבל זה באמת נקודה שקטנה יחסית שאפשר להקיף בעיגול. אבל בסוגיה הזאת הסנגוריה אומרת אין סמכות, אני לא יודע, זוכר, נראה לי שטלי בדיונים אמרה שהיא לדעתה היא דווקא לוקחת את העמדה של הסנגוריה שבאמת זה לא בסדר. אני חושב שאתה מסכים דווקא עם ויסמונסקי שכן בסדר. אני אומר, זה סוגיה עליה לא צריך לא בדיקה ולא חקירה, אנחנו מכירים את התופעה, אפשר לשים את זה בצד. ואז ממילא, ופה זה אני חוזר לשיח הציבורי, אנשים שלא מבינים שזו נקודת מחלוקת מסוימת, אומרים מבחינתם כל תיק חקירה או כל תיק שמגיע לבית משפט שבה הפרקליטות מודה כביכול או לא מודה שהשתמשה בכלי הזה, בשם הפופולרי שלו פגסוס, סייפן, שבמהלך חקירת הפרשה השתמשו בכלי הזה כל פעם, הנה הפרקליטות מודה שהשתמשו בפגסוס, סדר, זה לא סוד, יודעים שהשתמשו. השאלה של ההדבקה היא לא... בהתחלה הקריא שעוד תזכיר. זה, שנייה, אני בדרך לשם. זה חלק מהעניין. אני בדרך לשם, בדיוק. והאירוע הזה, הדוח עשה עבודה יסודית, הכיר בבעייתיות של הכלי בהקשר האחר, לא בהקשר של עצם השימוש בו. אם היה לנו את היכולת לעשות הדבקה שעושה רק את הפעולה בלי שאיבת המידע הנוסף, לכאורה הם היו מסיימים את הדוח בזה ואומרים הכל בסדר. המידע העודף שפה אתה, גם פה פער מאוד גדול בין מה שנתפס בתודעה הפופולרית לבין המציאות. דהיינו, התפיסה היא שבשנייה שהודבק כלי, נשאב ממנו כל המידע, הוא עתק כל התוכן שלו, כולל הכל, והולך לשבת בשרתי המשטרה, שיעשו בו כרצונם. הפירוט של, שמופיע בין היתר בדוח מררי, והם הכירו בזה, והם כתבו, והם אמרו שזה לא בסדר. שוב, אתה אומר, אחריות היא שאפשר לדווח על זה. אני לא מזלזל בזה. אבל תגיד, לא הכירו שהיה משהו לא תקין, כי כשאתה, גם כשאתה אמרת, כאילו מבחינתם הכל בסדר, הדוח לא מסתיים בשורה התחתונה שהכל בסדר. מי שילם מחיר, זה שאלה חשובה. זו שאלה חשובה ונדבר עליה. אבל גם כאשר אתה... אנשים האלו כתבו דוחות נגד נבחרי ציבור ודרשו תשלום מחיר. שבע שנים אירוע. אבל גם כאשר... זה לא יום, לא יומיים. אבל משה, אני לא חולק עליך. אבל גם כאשר אתה בא ואומר, אני מחפש לחשוב, לדעת מי האחראי, אחריות אישית, זו בקשה ודרישה לגיטימית. כאשר אתה בא ואומר, הם לא הכירו מבחינתם הכל בסדר, והם כותבים דוח שמבחינתם לא הכל בסדר, אז אתה מייצר פער מאוד גדול. אז הם אומרים, אז בוא נמקד את זה. שאלת האחריות האישית, שמנו אותה בצד. שמנו אותה בצד, לא שזנחנו אותה. שמנו אותה בצד, עליה יש מחלוקת. אתה חושב שצריך אולי להמשיך יותר, אולי אחרים יחשבו שפחות. בסדר. אני שואל אותך שאלה, שאלה בכנות. מה עשו? המידע הזה, עוד שאבו מידע. זהו, עכשיו אנחנו בדיוק הגעת לנקודה. עכשיו בשאלה של נכנסו, שאבו, מידע שאסור היה לשאוב. הם מסכימים שזה מידע שאסור היה לשאוב. היקפו השתנה לאורך השנים עם עדכוני גרסאות. אבל שאבו מידע. ופה הבעיה, ופה לדעתי גם אנחנו יכולים להגיע להסכמה שבנושא הזה נדרשת חקירה ובדיקה נוספת. ומנו חקירה כזאת בעבר. וזה גם בעיניי חמור, ודיברתי על זה. למה? בגלל שבנושא הזה של מה נעשה במידע העודף שנשאב, כרגע נאמר על פי הבדיקה שנעשתה על ידי דוח מררי, שהם לא מצאו אינדיקציה שנעשה שימוש, שהיו נהלים במשטרה, שכל הדברים האלו, שנייה, ואני אומר, ולדעתי בזה אני לא חושב שיש מחלוקות, נכון. אני לא חושב שיש מחלוקות, בצד הזה של השולחן, אני חושב, ואם יואב זה, אבל אני חושב שבנושא הזה, בסופו של דבר, האם בתיקים ספציפיים, או כעניין מערכתי, אז כעניין מערכתי אומרים, היה לנו נהלים שאסור. אוקיי, בסדר, שמענו. האם ציטול הנהלים האלו,
האם בתיקים ספציפיים לא עשה בזה שימוש למרות הנהלים, האם לא הלבינו באמצעות ידיעות מודיעיניות ואחרים את שימוש שנעשה בניגוד למודיעין, כל הדברים האלו, בזה בלי סמכויות בדיקה וחקירה החשש לא ירד. גם אם הכל היה בסדר, גם אם הכל היה בסדר, ובייחוד אם משהו היה לא בסדר, בלי גורם חקירה עצמאי שבודק את זה, לעולם החשש לא ירד. למה? כי בסופו של דבר, כשאנחנו מדברים על תיקי הפרקליטות, יש תיקים שבתיקי הפרקליטות, ספציפית, אומרים לנו, שאלנו את הפרקליטות, הם אמרו שהם לא עשו שימוש. עם כל הכבוד, זה לא מספיק. גם שאלתי את המשטרה בהרבה תיקים, הם אמרו לי לא עשינו, והם שלם. עם כל הכבוד, גם שאלו אותך במשפט המחוזי בירושלים, כל מיני שאלות. עם כל הכבוד, זה לא מספיק לי. זה לא מספיק לי, לא בגלל שאני יודע, לא בגלל שאני... בוא, אני חייב להפסיק אותך. תשמע, אנחנו פה לא צריכים לרצות חבר כנסת שעכשיו בא עם ונדטה. מה? אנחנו נמצאים כרגע בדיון שאתה אמרת לא להאריך, ותראה מה אנחנו עושים פה כל הזמן. אנחנו רוצים עכשיו לרצות, ואני חוזר על מה שאמרתי. יש כרגע דוח מבקר, יש בדיקה של מבקר המדינה. כל חכמי המשפט שיודעים הכל יותר מכולם. בוודאי סעדה. מבקר המדינה יכול לחקור? בוודאי סעדה. עכשיו, הוא נמצא באמצע ונדטה. אל תיתן לזה יד. מה פתאום? אל תיתן לזה יד. תשמע, יש ועדת חוקה, לא עובד אצלו. אתה מגן על המשטרה בחירוף נפש ועל חברך. אני לא מגיע למשטרה. אני שם לך שמונת מראה מול פניך. ניסו שחם חברך טוב, אתה יודע מי הוא, מי האיש. הם פנים של בן אדם שבא לנקום במערכת, שהוא היה חלק מנה. אין לי בעיה, אני הייתי חלק מנה. לא מרגיש לנקום. שיש ועדה, יש ועדה. אתה יושב פה, זה הדבר היחיד שהוא עושה פה. אבל יואב. ואתה נותן לזה יד. אבל יואב, רק אגב, במה שאמרתי, אתה יודע, אני לא אוהב את האמרה הזאת, שאם מבקרים אותך משני הכיוונים, סימן שעשית משהו לא בסדר. יכול להיות שעשית משהו לא בסדר משני הכיוונים. זה מנקודת הנחה שעשית משהו לא בסדר. זה מנקודת הנחה. אבל גם משה, כשהתחלתי, כשדיברתי, קטע אותי ואמר לי שאני רך מדי. אתה קוטע אותי. לא אמרת רך, דייקתי אותך. שאני קשה, אני חושב... לא קטעתי אותך על זה, קטעתי אותך על זה. אני חושב... אז אני חושב שבנושא... על זה אני אומר. אני חושב שבנושא... שיגיד מה שהוא רוצה, אני אגיד מה שאתה רוצה, ואתה תחליט, אתה יושב ראש הוועדה. אני חושב שבנושא הזה... לא, הוא יחליט, ואנחנו נחליט ביחד. לא, כולנו בדיוק. כולנו נחליט, ואני כן חושב... בקואליציה תמיד מחליטים עצמאית. ואני כן חושב שבנושא הזה, גם אם יש נקודות מחלוקת, אפילו בתוך הקואליציה, שמשה חושב שהסמכות לפי סעיף 10א מספיקה, הוא סומך על חוות הדעת של סמונסקי, וטלי אומרת לא. זה לא דבר שהחלוקה בו עוברת קואליציה אופוזיציה. אני חושב שאנחנו יכולים למקד את הנקודות שבעיניי כן היה גם ביקורת וגם הכרה באחריות וגם מסקנות לעתיד מצד משרד המשפטים. גם אם סוגיית האחריות האישית מטרידה את משה סעדה ואולי אותך או את גלעד, אולי אפילו אותי פחות, וגם סוגיות... סוגיית האחריות אישית שיש ראש ממשלה שעומד לדין על שוחד, לדבר על האחריות אישית של אנשים. אבל הוא משלם, אבל אחרי שגונבים פה בוועדת כספים, לא היום, עצור את שוחד על השולחן, אתה אומר לי אחריות אישית, סעדה אומר לי אחריות אישית, אני צריך לקבל עטפות מחבר הכנסת סעדה, ממך, בכלל, מה? מה הקשר אליך? אתה אומר, אתה צריך... לא, הוא מרגיש צורך לגונן בכל מחיר, אתה יודע. יואב, בסדר, אבל באמת, למה להפוך נושא שהוא באמת, אני אומר חשוב, אנחנו יכולים לייצר... אני מזכיר לך מה אמרת על הצהרת הפתיחה שלי. היא הייתה מאוד עניינית. נכון. רציתי להמשיך להיות עניינית. בוא נשמר את זה. עכשיו, זה לגבי... ולכן אני אומר, לגבי השימוש במידע העודף, ואופן השימוש בו, שם אנחנו בבעיה של מערכת שבודקת את עצמה. מבקר המדינה נותן מענה מסוים. אין לו כלים. אין לו כלים חקירתיים. זה מענה. נותן מענה מסוים, כי פתרנו את בעיית המערכת שבודקת את עצמה. הוא לא נותן מענה, כמו שמשה סעדה אומר, חבר הכנסת סעדה אומר, כי אין לו כלים חקירתיים, ויותר מזה, בשנייה שהוא יזהה משהו, שהוא לכאורה שימוש פלילי, הוא יהיה צריך לעצור ולהעביר למי? שוב חזרה, האנשים עצמם שיבדקו, וזו הבעיה. ולכן הצורך בבדיקה חיצונית כדי לייצר סגירת מעגל בנושא הזה, ולוודא לכן אני אומר, גם אם אני מקבל את הנחות המוצא של חבר הכנסת סעדה, וגם אם אני מקבל את הנחות המוצא שלך, אני חושב שאנחנו יכולים להסכים שבסוגיה של אופן השימוש במידע העודף, שסעדה יגיד, לא סעדה, חבר כנסת אחר יגיד, שאבו לכולם את כל התמונות וזה, ואני אגיד לו, אדוני, אתה טועה, זה לא נכון. לא שאבו לכולם את כל התמונות, יש פרטים מסוימים, רשימת אפליקציות, לא משנה פרטים, שנשאבו.
והוא יגיד אני חושב ששאבו את הכל, ואתה תגיד לא שאבו כלום ולא הסתכלו על זה בנהלי המשטרה, אנחנו נוכל עדיין להסכים שכדי לוודא וזה לא מספר גדול של תיקים, כדי לוודא שאכן לא נעשה שימוש במידע העודף הזה באופן הנוגד את החוק, צריך גוף עצמאי בעל סמכות חקירה לבדוק. שאלה משפטית עכשיו, למה אתה חושב שבתחום הזה, בשונה מכל תחום אחר, שיש בדיקה מבקר המדינה, ואני הייתי נוכח בכמה כאלה שהגיעו גם לשולחן כזה או לשולחן אחר, הרי אנחנו רותמים, יש פה, זה, מספרים סיפור שיש פה משהו, אז אני אומר משהו אחר. לא, אבל יש פה משהו שאני לא מבין. אבל מבקר המדינה לא העביר לאף אחד, הוא לא חושב שיש תשתית לעבירה פלילית בינתיים, לא יודע מה יהיה בהמשך. שנגיע לשם, אם נגיע לשם, אנחנו לא שם. אז אנחנו עכשיו, בואו, אנחנו נקדים את כולם, בזמן שיש בדיקת מבקר, אני אומר לך, זה הליך לא נכון, מקצועי בכלל. אז אני הסברתי לדעתי למה מבקר לא מספיק. אני הסברתי לדעתי למה. מבקר המדינה אמור להצביע על הכשל שבמידה מסוימת, אני הייתי מצפה שדוח מבקר המדינה בסופו של דבר, מאחר ואני כן חושב שדוח מררי עשה עבודה טובה, סליחה שאני אומר דבר כזה, משבח משרד משפטים מוועדת חוקה, אני יודע שזה לא חוקי, אבל אני חושב שדוח מררי עשה עבודה טובה, דוח המבקר אמור להיות די דומה לדוח מררי בגדול, לזהות את הכשל המערכתי, את הכשל בהליכי הרכש, את כל הדברים האלו, דברים שהיא כבר דיברה עליהם, אולי ההמלצות שלנו מעט שונות, אולי זה, אולי הוא יעמיק יותר, יעמיק פחות, בסדר, נו, בסדר. אבל הוא לא יושב, אתה מצפה שמבקר המדינה יושב על תיקי חקירה? אני אומר לך שאתה טועה מחוסר הבנה של כיצד עובדים מבקר המדינה, כיצד עובדים הצוותים של מבקר המדינה. אתה לא יודע, אתה פשוט לא מבין איך זה עובד. ודאי שהוא יושב. אני אומר לך, אין כלים של חוקר, אין לו חוקר אחד. אם אתם אומרים את זה, מבקר המדינה יש חקירות, אני עבדתי מולו המון שנים. גם אני עבדתי מולו, הוא חוקר, יודע לעבוד דברים גם בתוך המערכות. אז הוא מעביר את זה למשטרה. את כל זמן הדיון על ויכוח שעשינו כמעט קופי פייסט בדיונים הקודמים, ולכן אני מבקש שתעצרו אותו. אני מנסה לסכם את הדיונים הקודמים, את העמדות האלו הוצגו, תודה. עכשיו זה, ולכן אני אומר, סוגיית עצם הסמכות אין בעניין לחקירה, יש בה מחלוקת, בסנגוריה הציג עמדה מסוימת, טלי הציג עמדה מסוימת, אתה הצגת עמדה מסוימת, ויסמונסקי הציג. להדגיש שהציבור ידע שהמצב היום זה חוקי. זאת אומרת, זה לא פה איזה מחלוקת בין הסנגוריה. מי שקובע אם חוקי או לא חוקי, זה לא הסנגוריה הציבורית, לא אף אחד אחר. נכון לרגע זה. אז השימוש הוא חוקי, לא חשוב שהציבור ידע, השימוש חוקי. והשאיבה אסורה. עדיין לא עמד למבחן. נכון. חברים, למה להתעקש להתווכח על מה שאין מחלוקת? לא, אתה אומר שאין מחלוקת, אבל כשאתה פותח עיתון או רואה טלוויזיה, יש מחלוקת, אז זה חשוב, זה יאמר פה. עכשיו, אחרי שאמרתי את הדברים האלו, הנושא של השימוש במידע, בעיניי, מבקר המדינה, איננו הקדם מתאים לזה, אלא נדרשת בדיקה וחקירה עצמאית, על השימוש במידע. על השימוש במידע העודף שנלקח, שכולם מסכימים שזה נעשה לא כדין, המידע העודף, והשימוש בו לדעתי נדרשת בו בדיקה וחקירה עצמאית, בלי לזלזל במאומה באף אחד מהאנשים שעסקו בדבר עד עכשיו, אלא פשוט כי הם, בחלק מהמקרים זה היעדר סמכויות, ובחלק מהמקרים זה מערכת שבודקת את עצמה. משתי הסיבות הללו נדרשת בדיקה וחקירה עצמאית. אפשר גם עוד נושא שאנחנו, אמרתי, זה לגבי חלק מזה זה ההווה והעבר. יש עוד נושא שקשור להווה ולעבר, שזה מידת המידע והידיעה שהייתה לאותם גורמים בזמן הרכש או בזמן ההצגה של הבקשות הספציפיות לבית המשפט על היכולות של הכלי. ואז נשאלת השאלה, בהנחה שלצורך העניין קצין משטרה מסוים או פרקליט מסוים ידע שהכלי הזה שואב מידע עודף, והוא עדיין הלך והגיש בקשה לבית משפט בלי לספר לבית המשפט שמדובר במידע עודף, אז הוא הטעה את בית המשפט, הוא שיבש הליכי משפט, זו עבירה פלילית. ולכן אם הוא לא ידע, לא ידע. אם הוא ידע ובכל זאת הגיש בקשה והסתיר את המידע הזה מבית משפט, זו עבירה שנדרשת בדיקה וחקירה בעניינה, אני חושב. אולי זה משמעתי, אולי זה בהליכי הרכש. ולכן אני אומר, גם בנושא הזה אנחנו נמצאים באותה סיטואציה של בעייתיות שעליה מצביע חבר הכנסת סעדה. האם זה אומר שצריך עכשיו לפשוט עם חוקרים על מחלקה זו או מחלקה אחרת? אני לא חושב. אבל אני כן חושב שבנושא הזה אנחנו נמצאים באותו כשל מערכתי של מערכת שבודקת את עצמה, וצריך בשביל זה ועדה. אתה לא חושב שלכתחילה היה צריך לעשות בדיקה כמו שעושים בכל תיק אחר, בדיקה חקירתית, ואז במקום דוח שבודק את עצמו? נכון, זה מה שאמרתי. ואחרי שאמרתי את כל זה, בכל זאת, אנחנו צריכים לזכור. יש פה אירוע שבזמן שהוא נחשף, ואני, זה הכותרת, כותרת בעיתון, לא בעיתון ימין.
לא באלון שבת. למשטרה אין פגסוס, הסיפור הזה הוא ספין שאומר אלשיך. לא רק אלשיך, אנשים מתוך המשטרה אמרו את זה. נכון. יואב, נכון. יואב אמר את זה, נכון. שהוא ראש יחב, ואומר, באים, עולה לחדשות, אומר, תדעו לכם אבל ציבור. אבל משה, אני לא זקוק לעזרה כל הזמן. לפעמים כן. לא, אני לא. לפעמים כן, תמיד צריך עזרה. אני לא זקוק לעזרה כל הזמן. עבר לעזרה. אני לא זקוק. אני מדייק אותך. אני באמת לא זקוק. ולכן כאשר מתלוננים על הפער בין השיח הציבורי לבין המציאות, שאני שותף לתלונה שלך יואב ואני מסכים איתך, צריך לזכור takes two to tango. כלומר אי אפשר לבוא ולהגיד יש פופוליסטים שבאים וטוענים המשטרה ככה המשטרה אחרת, כשמצד שני יש פופוליסטים מהצד שכביכול היו אחרי זה היה במשמרת שלהם שצעקו לא היה ולא נברא, ואז מה שאומר אנשים הכחישו אמרו ומה שצודק בדבר הזה. אז לכן אומר, אם אנחנו עוסקים בשיח ציבורי מול שיח ציבורי, צריך להכיר בחשבון שהיו אנשים שכשהפרשה הזאת נחשפה צעקו לא היה ולא נברא, לא עושים שימוש, אין פגסוס במשטרה, זה הכל פייק. אז לכן אני אומר, קל מאוד לבוא ולהגיד, נכון, מה שנחשף בהתחלה עבר דיוק ונבדק ונחקר והייתה לקחת אחריות מסוימת ולא היה זה. מצד שני, כשבצד אחד באים בהכחשה גורפת, אז מעוררים, וזה אני, את הדברים שאמרתי בהתחלה למשה, כשהוא בא ואומר, כל פעם שהייתה הדבקה שעברו את כל המידע, וזה כנראה לא נכון, זה... אני אומר, לא אתה נכון. לא חייב להסכים איתי, אני אומר. אז אני רוצה כדי שהציבור ידע, המערכת אוטומטית שובת מידע. מידע, לא את כל המידע. אבל המידע הזה הוא מידע שלא כדין, אסור נכון, לך לקבל בדל של נכון, כל מידע לא שעובר, משה, זאת עבירה פלילית, משה, אי לא. אפשר להיות לזלזל בזה. עבירה על החוק. משה, די. מה זה די? די, אתה לא תקטע אותי כל שנייה. אתה אומר, משה אומר דבר לא נכון. מתברר שזה נכון, זאת עבירה פלילית. משה, די. עבירה פלילית זה דבר חמור. על זה אתה אמור להיות ניסה. לא על זה שאני מפריע לך. לא, אני אמור לי... על זה שבוצעו פה עבירה פליליות על ידי אנשים שאחרים פה. משה, מספיק. ואני מניח שבתוך תוכל... משה, מספיק. כי זה חמור. אז כשם שבצד אחד באים ואומרים כל הדבקה במכשיר הזה היא עבירה פלילית ששואבת את כל המידע, וזו אמירה לא נכונה כי היא לא שואבת את כל המידע, ושאלת הכוונה ושאלת המידע והידע היא שאלה מורכבת, האם השוטר שעושה את הפעולה הזאת יודע שזה שואב מידע עודף, האם זו שאלה לא פשוטה, גם לא במישור החקירתי, גם לא במישור הראייתי וגם לא במישור המשפטי, ומי שאומר את האמירה הזאת באופן גורף עושה עוול לאירוע. על מי שאומר באופן גורף למשטרה אין פגסוס, הכל ספין, עושה עוול לאירוע. אז אי אפשר, ואנחנו צריכים, התפקיד שלנו פה, ואנחנו עושים את זה כבר 6 ישיבות ונעשה את זה עוד הרבה, וגם בישיבות חסויות, זה לנפות את השיח הפופוליסטי שבא מכל הכיוונים, ולא כדאי לתקוף בו רק צד אחד, למידע ולחדד. אז אני חושב שדבריי, אני מקווה, תרמו לנושא הזה. אני כן מציע שננצל את המעט זמן שנשאר לנו, במקום לנהל את ויכוחי העבר האלו שוב ושוב ושוב, על הדיון, כן לשמוע את משטרת ישראל, שאנחנו מחכים בסבלנות כבר הרבה מאוד זמן לשמוע אותם. יש לי גם נושא הנהלת בתי המשפט, גם הסנגוריה, אין לנו הרבה זמן לזה. אני מאוד מאוד מבקש מחברי הכנסת שנוכחים כאן, וגם מאנשים שאינם, אבל חברי הכנסת הם, אני, יותר, יש להם יותר יכולת להתפרץ וזה, כן, שאנחנו נהפוך את הדיון הזה גם לאינפורמטיבי וגם לתכליתי, ולא נחזור שוב ושוב על הדיונים ועל הוויכוחים שכבר נעשו בעבר. לפני המשטרה, אנקדוטלי לחלוטין, פשוט אי אפשר להשאיר את הדברים האלה בלי תגובה. הדברים שלי לא נתנו מענה לדעתך? נתנו מענה לרוב, אני חייב להוסיף עוד כמה דברים. אבל... אני חייב שזה יהיה קצר, אבל אני מבקש גם לא לקטוע אותי. בדקה, באמת. אני אשתדל מאוד. דבר ראשון, חבר הכנסת סעדה אמר בדיון הקודם ואמר בדיון היום, ואי אפשר להשאיר את הדברים ככה שהם התקבעו, שמנעו חקירה פלילית באירוע הזה. אז אני אומר כאן עכשיו. אני הייתי באירוע הזה, ולא אתה חבר הכנסת סעדה. אתה היית במחש אז? משה, תקשיב טוב. אני הייתי אז, אצל הגורמים הרלוונטיים בפרקליטות, עם מנהלת מחש, אתה לא היית בדיונים האלה. אפשרו חקירה? משה, די. תקשיב טוב, אתה לא היית בדיונים האלה. שיקרתם די לסיבור. משה, די. די, כבר אי אפשר. משה, הרי... ספיק. עד לא מזמן היית מגלד. לא, יואב ואני נצא. בסדר, תנהלו את הדיון. בסדר, אצלכם יואב תלם יכול לשקר, אל שכה, כל אתם תגרו. אתה קשקשן ושקרן. אבל יש פה... אתה קשקשן ושקרן. לחבר כנסת מכובד כלשהי, לשקר בפנים. אבל לנו יש כבוד מינימלי, אני מנסה לדבר. חבר הכנסת יואב סגלוביץ', חבר הכנסת קריב, הוא לא יכול להגיד על אנשים ששיקרו, על הבנאדם שלא נמצא פה בכלל, להגיד שהוא שיקר. איך הוא אומר דבר כזה? חבר הכנסת יואב סגלוביץ', חבר הכנסת קריב וחבר הכנסת סעדה, אני לא יודע מה איתכם, אני רוצה לשמוע את דוקטור ויסמונסקי במשך דקה ללא הפרעה.
אם זה לא יהיה, מה שאני אבקש ממנו, ולא אכפת לי מאיזה צד תבוא הפרעה, שיעלה את הדברים על הכתב ואני אקריא אותם. כי אני לא מוכן, ואני אקריא אותם, אני לא מוכן שהדברים, שכל שנייה מישהו יקטע אותו. עכשיו, אפס הפרעות, אני ביקשתי שהוא יקצר את דבריו לדקה, כי אני רוצה לשמוע את המשטרה. הדרך הטובה ביותר לחבל בדיון, זה להתפרץ אליו כל הזמן. לפני עשר דקות, הערה קטנטנה וצנועה ממני. לפני הדקה, סליחה. אני פשוט צופה שזה מה שיקרה. אני כמובן חייב בכבודם של חברי הכנסת, אבל גם לנו בצד הזה של השולחן יש כבוד מינימלי. תתמקד בבקשה. כבוד מינימלי, אני מבקש. זה לא נעים לשמוע, אבל גם לי לא היה נעים לשמוע. אני חוזר פעם נוספת. אני הייתי בשולחן. בכל הישיבות הרלוונטיות, וחבר הכנסת סעדה לא היה בשולחן. אני מצהיר, אני מודיע, בשם הפרקליטות, לא הייתי, שהיא הממונה על מח"ש, לא הייתה שום מניעה, ואני מוסיף ואומר, גם עכשיו אם תתקבל תלונה, לא פניית ציבור כללית על סמך כתבות, אלא תלונה עם מידע, המידע הזה ינסו לבדוק אותו. אוקיי? אני מכיר את כל האירועים שהיו. זאת אמירה ראשונה. אמירה שנייה, אני לא מקבל את הטענה הכביכול עובדתית שהיא פשוט שגויה, שהכלי הזה באופן אוטומטי שואב הכל וכולי, ואני מניח שפה אני אשאיר למשטרה. אבל זה אני אמרתי כבר על הדיוק כמה דברים, נכון? בסדר, רגע, שלוש, החשיפה של התיק האחרון בתקשורת מלפני כמה ימים זאת החלטה שיפוטית שדוחה עתירה לגילוי ראייה כבר מלפני כמעט חודשיים, בתיק שהוא לא תיק מס, אגב, הוא תיק של סחיטה באיומים וכולי וכולי, נאשם במעצר כבר עוד מעט שנה, כלומר ככה זה אולי אינדיקטור לחומרת התיק, אני לא אפרט כמובן על התיק עצמו. החשיפה באותו תיק היא חלק מה-1086. כל החשיפות, זה אני מבקש לזכור את העובדה הזאת, כל החשיפות של כל התיקים, כל הבומים הגדולים שאנחנו פה, רגע, בתיק הזה עכשיו נחשף וכולי, זה בערך כמו שאמרת אדוני היושב ראש, זה חשיפות שלנו אחרי בדיקות שאנחנו עושים מול המשטרה, וזה זה מה שאני אמרתי, רגע, וזה חוטא לאמת. וחבריי פה מהמשטרה שלפעמים גם מגיעים איתנו לטונים לא כל כך סימפטיים, התהליך של הבקרה שאנחנו עושים באירוע הזה הוא תהליך, הייתי אומר, אני לא, גם אני הייתי חוקר פעם אגב, משה, סליחה, חבר הכנסת סעדה, הוא לא תהליך סימפטי ונעים, אנחנו לא מסיבת חתולים ששומרים על השמנת, אנחנו מאוד מאוד מחויבים, ואנחנו גם נעשה צעדים מרחיקי לכת אם נגלה, שימוש באמצעי, במידע עודף ששימש אחר כך בחקירות. אם יש מחשבה, לפחות אני מדבר פה עכשיו, אני מייצג רק את הפרקליטות, אם יש מחשבה שהפרקליטות ברגע שהיא תגלה דבר כזה, אם יש מחשבה שהיא לא רוצה לגלות דבר כזה, אני דוחה את זה מכל וכל. עכשיו אני פה מעיד אישית, אני עושה ביחד עם כל פרקליט מחוז את הבדיקות בכל תיק מה-20 ומשהו תיקים. אגב, מחר באים אליי על עוד 3 תיקים. אגב, זאת אומרת, הבדיקות נמשכות, צריך לדעת את זה. אם אנחנו נגלה שנעשה שימוש במידע העודף, ואחר כך נגיד על בסיס זה חקרו והוציאו צווים ועשו כל מיני פעולות, אנחנו ננקוט צעדים, אנחנו לא נחכה לא לסנגוריה, בוודאי לא לבית המשפט. זה חשוב לנו ואנחנו מחויבים לזה עמוקות. וזה חשוב לי להדגיש את הדברים האלה, כי אני לא מוכן שיאמר פה, אני לא מוכן לספוג דבר. אני מסיים, משפט סיום. אתה בשתי דקות על דקה, אבל בסדר. צודק. אני לא מוכן לספוג אמירה, כי לדברים יש משמעות כשהם באים מפי נבחרי ציבור שמכבדים אותם. ועם כל הכבוד, שמענו פה פעם אחת ופעם שנייה, ואני אומר לכם, הדברים עובדתית הם לא נכונים, נקודה. אוקיי, תודה רבה דוקטור. הנקודות הראשונות שאתה אמרת, אני חושב שלא לא, לא מצאנו מחלוקת וחזרת על הדברים שאני אמרתי, וזה בסדר גמור. בנקודה השלישית, גם, כמו שאמרתי, גם אם, לצורך העניין, לא, בלי המילה אם, אני מניח ומאמין שאתה כן לחלוטין עם עמדתך, ושאתה יושב על כל תיק ובודק כמה שאתה יכול באופן עצמאי, ואם אתה תגלה משהו, אתה מחר בבוקר הופך את כל השולחנות בפרקליטות ומדיח את הפרקליט או את השוטר או את החשיפות או את המזכרים ואתה מטפל בזה במלוא החומרה, כי אתה קנאי לדברים האלו. נניח שאני מאמין בזה ב-100%, זה עדיין, גם עם כל הרצון הטוב, כתוב כל הנגעים אדם רואה חוץ מנגעי עצמו, גם אם אתה עם 100% רצון טוב, מבחינה ציבורית אני לא מוכן לקבל סיטואציה שמערכת אומרת לי,
אני בודקת את עצמי בשבע עיניים, ואם אני אזהה משהו בעצמי, אתה יודע, אני יכול לקחת את זה... רק תיקח בחשבון דבר אחד. אני יכול לקחת את זה, אני יכול לקחת את זה למקום... לא, אין בעיה, אין בעיה, רק תיקח בחשבון... בלי שום קשר לנפשות הפועלות. ברור, ברור, זה לא פרסונלי, זה לא חיים סמונסקי, זה הפרקליטות, וזה המשטרה, וזה לא עורכים כהנה. ומערכתית, זה לא יכול להחזיר. רגע, אני רוצה להגיד אבל משהו. תיקח בחשבון דבר אחד. בכל התיקים, בכל הסוגיות, שעולה טענה, נניח של סנגור, לאיזשהו פגם בפעילות המשטרה, שבמעצר, לא יודע מה, הפעילו כוח, שבחיפוש לא היו שני עדים כאלה. זה הולך לשופט. לא, רגע, מה מנגנון הבדיקה בטענות פסול שהמדובב השתמש בצורה לא תקינה? אבל אתה מסתכל פר תיק. הפרקליט בוחן, מציגים בבית משפט. חיים, אנחנו לוקחים את כל זמן הדיון לנושא הזה. אני יכול להגיד לך ש... אני לא מבין הרבה במשפט פלילי, אני חושב שטלי לא פה, אבל יש פה אנשים מסביב לשולחן שמבינים בסנגוריה יותר ממני, וגם בתביעה. אבל כשאני שואל סנגור בתיק, שאומר לי, אני יודע כי במסגרת ה-1086 הודיעו לי שנעשה שימוש בדבר הזה, וכל הכבוד, והודעתם, והגשתי בקשה לגילוי עתירה, ובית המשפט דחה את העתירה, הוא אומר לי, אני לא יודע, והוא מן הסתם חשוף, והוא חשוף גם לצד שאתם לא חשופים אליו כמערכת, כי הוא כן יודע מה הלקוח שלו עשה או לא עשה, ומה המידע שאמור להיות להגנה במשפט פלילי יותר מידע מאשר לתביעה, זה חלק מהמבנה. ואני אומר לו, אתה יכול לאתר לי איזושהי אינדיקציה שמידע מסוים מודיעיני או חקירתי נבע מהשימוש במידע העודף? אומר לי, אני שמכיר את התיק על בוריו ומכיר את הלקוח על בוריו וראיינתי אותו לכל ועברתי על הכל, קשה לי מאוד למצוא לזה אינדיקציה מתיק החקירה. לפרקליטות מצד שני אין את החיסיון של חיסוי גילוי ראיה וכדומה, אז קצת יותר קל לה בתחום מסוים, אבל מאחר ואנחנו מכירים את התהליך ואיך זה עובד והידיעה המודיעינית ופה ושם, הרבה פעמים גם לפרקליטות, וצריך מישהו שיתפור את כל הקצוות, ובסופו של דבר כתרחיש, אם מישהו בתוך גוף המודיעין כתב את נודע ש על זה וזה על בסיס מידע עודף, והתהליך הזה והמידע הזה עבר אחר כך 700 הלבנות, לא בטוח שאתה בבדיקת תיק הפרקליטות תדע את זה בבדיקה. ויש לך יכול להיות ש... אני לא מזלזל, אני אומר לא בטוח, כי אתה פועל בעולם של מידע חסר. אני אומר, כי אתה פועל בעולם של מידע חסר, ואתה בסופו של דבר גם המערכת שבודקת את עצמה, ובית המשפט, וזה... ונעבור למשטרה, כי אנחנו נשארנו לנו שעה. אני מציית להנחיה שלך ואומר משפט אחרון, ואני מבטיח שאני לא מוסיף מעבר. מה שאמרתי מבחינה לוגית, זה שהחלק הזה... שאתה מדבר עליו עכשיו, אדוני היושב ראש, אין שונה בין החלק הזה לבין כל אירוע אחר שבו מידע מודיעיני מופק בעבירה, נניח. כלומר, בעצם מה שאתה אומר כאן, הוא לא קשור לפרשה הזאת. זה מה שאני מנסה להגיד. לא, הוא כן קשור לפרשה הזאת. אין לו טעם מיוחד. לא, חיים, סליחה. דוקטור ויסמונסקי, סליחה, אתה במחילה בנושא הזה טועה, למה? כי במקרה אחר שטענה שחומר מודיעיני יופק בעבירה, עצם הפקת המידע והעבירה בסימן שאלה. כאן העבירה או האי תקינות היא לא בסימן שאלה. זאת אומרת, העובדה שמידע שלא היה צריך להיות בידיים של המשטרה הגיע למשטרה, זה לא בסימן שאלה. מה שבסימן ש... וזה שונה מכל המקרים שאתה מדבר עליהם. אז לכם זה לא אותו דבר. ואני רוצה להזכיר לך, והביטוי מסיבת חתולים שומרי שמנת, הפרקליטות עם כל הכבוד, זה חתול אחד, זה לא מסיבה. הביטוי מסיבת חתולים נאמרה, וזה קשור להנהלת בתי המשפט, כי בסופו של דבר יש פה משטרה, בית משפט ופרקליטות שצריך, נדרשת פעולה משולבת של שלושתם כדי לבצע את הפעולה, ולכן גם המערכות האלו הם, כשאתה בא ואומר לי, שקיבלתי את העמדה לצורך חוות הדעת שלך, שאומרת עצם החיפוש, קיבלתי שזו עמדה לגיטימית, בלי כרגע אני לא מכריע בשאלות המשפטיות, זה בית משפט יכריע או המחוקק כשנחליט לחוקק בנושא. אבל כשקיבלתי את האמירה שלך, אמרתי, בסדר, עלתה שאלה משפטית, בנוגע לעצם הזה, בא שופט, כל הכבוד לו שנזכר לשאול את השאלה הזאת, שהייתה אולי צריכה לשאול על ידי הרבה יותר שופטים בפעם אחרת, וזה עניין מערכתי, שאל, קיבל תשובה, הניחה את דעתו, תם הטקס, או שאני אוהב את התשובה, או שאני לא אוהב את התשובה, הסנגוריה לא אוהבת, אני יותר אוהב, לא משנה. במקרה הזה,
אם השופטים, וזה חלק שני מהנושא שצריך היה להיבדק, וזה חלק מהנושאים שאמרתי שצריך להיבדק, ידעו כי הם שמעו הרצאה, או כי הם לא שמעו הרצאה, או הם עצמו עין, או הם כן יצאו, הם ראו את התוצרים, לא ראו את התוצרים, בגילוי ראיה. והם ידעו שמה שהם עושים במשך שנים, הם מאשרים האזנות סתר, האזנה לתקשורת בין מחשבים, כאשר הכלי הזה מייצר מידע עודף ולא עשו דבר, הם חלק מהבעיה. ולכן שאתה אומר לי, בית משפט אישר, בית משפט אומר שזה בסדר, רטרו, אחרי זה, כשאם בית משפט יגיע למסקנה שזה לא היה בסדר, מי שנמצא בחוליית הלא בסדרים בסיפור הזה, זה נשיא בית המשפט המחוזי, אולי אפילו השופט הממונה על אותו שופט שנותן את ההחלטה, אנחנו בבעיה. וזה שונה מהמקרה הקלאסי שאני שואל את עצמי, האם השוטר נכנס עם צו חיפוש כדין? ולכן זה לא אותו דבר. ומכאן... אני מבקש להעיר הערה, הוא דיבר עליי, אני מבקש להעיר הערה. אבל הוא דיבר עליך כי אתה דיברת עליו. בסדר, אבל אתה דיברת לא מעט עכשיו, ואני שמתי לב לשעון. אין בעיה. אני מבקש הערה של דקה. תודה רבה, משטרה, אתם משוחררים, חבל הזמן, אנחנו עכשיו ננהל ויכוח בין חיים ויסמונסקי למשה סעדה במשך שעה. זה מה שיקרה. אני שמעתי אותך ברוב קשב, אבל אני לא דיברתי על המתקפות האישיות שלי, דיברתי על הנושא כדי שהמשטרה תדבר עכשיו. אני לא מדבר. אתה רוצה קח את הזמן, בבקשה. שאלה, אם אנו ממח"ש לחקור, זה לא משהו אישי, כידוע לך, שמחה, זה עניין עובדתי. אוקיי. והערה קצרה. בבקשה. הערה קצרה. צדקת במה שאמרת, חיים. נכון, מנהלת מח"ש לא רצה לחקור. לא טענתי לרגע שהיא רצתה. הרי דוח מבקר קבע שמנהלת מח"ש פועלת יחד עם הפרקליטות בניגוד עניינים, ובניגוד להמלצת החוקרים, היא לא רצתה לחקור את זה, וזה היה לה נוח. ומאותה סיבה מח"ש לא מתפקדת, לא אני אמרתי את זה למבקר המדינה. ומאותה סיבה קובע מבקר המדינה שצוות חשיפה שאמור לחקור תיקים כאלו, חוד החנית של מח"ש, ציטוט, לא מתפקד. ולכן כל הפעולה פה של העניין הזה היא לא תקינה, והיא בניגוד עניינים מובהק, וכל מה שביקשתי מכם זה דבר פשוט, לבדוק את זה, לא מעבר. בבקשה, יישר כוח, תודה רבה. ואני אומר, זה בהקשר הזה, השאלות העובדתיות הן פחות, הן חשובות, אבל בעיניי הן פחות חשובות, כי כמו שאמרתי, זו שאלה מערכתית. משטרת ישראל, בבקשה, מי מדבר מטעמכם? אני אפתח בכמה מילים ממש קצרות ונעביר את רשות הדיבור לחטיבת הסייבר. אני הייתי מבקש בהמשך, מאחר שכותרת הדיון היא גם הצגת נתוני האזנות הסתר של משטרת ישראל בשנים האחרונות, אז שראש חטיבת הסייבר ידבר גם על זה. לא היה, לא קיימנו עד עכשיו, לא שמעתם אותנו בהקשר הזה. אני חושב שזה חשוב, לא רק בגלל שזה חשוב וזה נושא הדיון בין השאר, גם בגלל שזה נותן פרופורציות למספרים שנאמרו פה. אני אומר באמרת אגב שכל הזמן אומרים שיניתם את המספרים, לא שינינו את המספרים אפילו לא פעם אחת, פשוט לוקחים כל פעם מספר אחר שנאמר בהקשר אחר וזורקים אותו, נאמרו ככה, אמרו ככה. המספרים הם מספרים שאגב אנחנו כמובן לא ידענו אותם בצורה הזאת, אבל הם הוצאו מהמערכות על ידי צוות מררי, ואותם מספרים שיצאו אלה המספרים שנשארו. לא, אין אחרים, אנחנו לא מכירים אחרים ומעולם לא אמרנו אחרים. פשוט אם אומרים פעם ככה ופעם ככה על שאלה שנשאלים, אז זה נשמע כאילו אחר, אבל זה פשוט שאלה אחרת ומספרים אחרים, כי אפשר לספור את הנושא הזה בהרבה מאוד צירים. אבל כל המספרים הוצגו לכם בוועדה החסויה ואפשר להציג אותם עוד פעם ביתר פירוט אם רוצים. אין שני מספרים, אין פעם ששינינו ואחר כך לא שינינו, אותם מספרים. אז כדי שלא נחזור לעצמנו, אני אגיד אם אני טועה תתקן. 1086 מקרים של הדבקה וניסיונות הדבקה, מספר כולל. 1086 מקרים של הדבקה וניסיונות הדבקה, 4 מקרים שבהם הדבר הזה נעשה בחריגה מצו, לפי הבדיקה של דוח מררי. בואו לא נחפור מחדש בוויכוחי העבר. המחלוקות המשפטיות בנושא הזה ידועות? בוא נעלה קומה. מקבל. אז אני חושב שבהקשר הזה גם חשוב לראות את המספרים הכוללים של כמה האזנות סתר היו במשטרת ישראל בסך הכל בשנים האלה, ומה הפרופורציות, כמה עבירות פשע שבהם מותר לבקש צווים כאלה היו בשנים האלה. זאת אומרת, תראו את המספרים, הפרופורציות, הם פתאום יקבלו מספר אחר, ולכן אני חושב שזה חשוב שזה ייאמר. אני אומר ממש בשתי אמירות על דברים שנאמרו פה עד עכשיו. האחד לגבי הנושא של בדיקה נוספת או לא בדיקה נוספת. קודם כל, המשטרה בשום שלב לא התנגדה לבדיקה. המפכ"ל אמר שצריך בדיקה, ואז הוקם צוות מררי, כמו שנאמר פה, גם יושב ראש הוועדה אמר, נעשתה שם עבודה מאוד רצינית. אני אישית הייתי שם שעות רבות בכמה וכמה מקרים כדי להסביר את כל מה שנעשה על ידי המשטרה. אגב, אומרים כל הזמן צוות מררי, ואני רוצה להזכיר לכם שבצוות הזה הוא הורכב משלושה אנשים. המשנה ליועמ"ש לממשלה עמית מררי ועוד שני ראשי אגפים בשב"כ לשעבר, לא חלק מהמערכת, לא חייבים לאף אחד שום דבר, ראש אגף טכנולוגיות בשב"כ, הכי מומחה שיש בתחומים האלה, וראש אגף חקירות בשב"כ לשעבר,
שני אנשים מאוד רציניים, לא עשו הנחות לאף אחד, אין להם שום עניין, הם כבר לא במערכת הרבה שנים. אז צריך לזכור גם את זה כשמדברים על בדיקה. אנחנו לא התנגדנו לבדיקה, הבדיקה הזאת הייתה בעינינו רצינית ומכובדת, והגיעה לממצאים בעיניי טובים. לא טובים מבחינת זאת ששמו לנו מראה על דברים שעשינו לא בסדר, ולקחנו אחריות, יצאנו בצורה מסודרת והארגון לקח אחריות ואמר מה שהיה לא בסדר ומתקן את מה שצריך לתקן. אז זה קצת לדברים שנאמרו פה מקודם. אני רוצה להוסיף עוד משהו לגבי מצבנו היום, גם דברים שנאמרו פה בפתיחה. תראו, 15 שנה משטרת ישראל לא התקדמה בסמכויות בציר הטכנולוגי. מאז חוק נתוני תקשורת, שום דבר בתחומים האלה, ולא שלא ביקשנו ולא שלא ניסינו. הצעת החוק בעניין חוק החיפוש החדש, אילו הייתה מטופלת בזמן כפי שאנחנו מבקשים, סיימנו, שתבינו איפה זאת אומרת, סיימנו אנחנו, כשישבתי בצוותים האלה יחד עם דוקטור ויסמונסקי וכל צוות שלם, ב-2011 סיימנו את העבודה על ההצעה הזאת. ב-2014 זה פורסם בכחול, ואז מחכה לחקיקה. אילו היו דנים פה, אני לא בא בטענות לאף אחד, קטונתי, אין לי את הזכות הזאת אפילו, כל הסיפור הזה לא היה קורה. למה? אז לא היה רוגלות בכלל. זה נכון. היה רוגלות, בטח. בוודאי שהיה. התחלנו את הדיב... גם עדכנו. אנחנו מדבר על זה 2012. אפילו עדכנו, אלעזר, עוד עדכנו אחר כך, עוד עשינו לפני. אני יודע שיש עדכונים כל הזמן, אבל בוודאי שיש עדכונים, כי הטכנולוגיה רצה פי 10 מהממה שאנחנו מסוגלים לדון בכלל. אז אנחנו ממש מבקשים לקחת את ההצעות... שנייה, אני רק מסביר. הנושאים האלה שאנחנו דנים פה, שהנושא הזה... שנייה, אני רוצה לחדד אותך ברשותך. האמירה הזאת היא אמירה נכונה, אבל היא קצת מרגיזה. למה היא מרגיזה? כי בעצם מה שאתה אומר, ובלי, אני, מאחר ואני לא הייתי אז יושב ראש ועדה, וגם לא גלעד, אז אנחנו לא רבים פה עם אף אחד שבחדר. אז אתה בעצם בא ואומר, אם הייתם נותנים לי את הסמכויות ב-2014, אז לא הייתה בעיה. לא נתתם לי סמכויות, עשיתי את זה בלי הסמכויות, ועכשיו הכל בסדר. חלילה, אדוני, לא אומר ולא עשיתי. לא, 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 לא. ממש לא. עשית. אתה אומר, אתה עשית. עשית פעולה. טעות. בטעות, בסדר. אז אני אומר, לבוא ולהגיד, אם היית מכשיר לי את זה, אז היה בסדר שעשיתי. לא, חלילה. אני קצת מכיר את העולם הזה גם מהצד הממשלתי. חוק החיפוש שעליו מדובר, הגיע כבר לשלב של לישור אותו חונה, אני מתעסק בכובע אחר שלי בתפקיד. אבל הוא כולל בתוכו גם חיפוש סמוי, אולי אני לא מצליחים לתת למשטרה. אפשר להסכים, לא צריך להסכים. לא, הוא כולל בתוכו המון המון דברים, שהיה נכון להסדיר אותם במדינת ישראל, עזוב רגע מי. אבל הוא לא עבר. שנייה, ויש פה משהו מאוד עמוק, שהוא הרבה מעבר לדיון הזה, לדעתי. אין בעיה, רבותיי, אני מצליח פה בכנסת, למשוך את הדברים אלינו וללחוץ את המערכת. אני מצליח בצורה ברורה. יביאו הצעת חוק, אנחנו נדון בה, אבל וזה חלק מהאבל המאוד גדול. ולזה אני רוצה שהוא יתמקד. לא ייתכן מצב, שבו אומרים לנו, אנחנו מבקש מכם סמכות מסוימת. זה לא מה שהוא אמר, אני אומר, יש פה באג גדול, 15 שנה של סמכויות. אני אומר, נכון, אבל לא ייתכן מצב שבו מבקשים מהכנסת סמכויות מסוימות, הכנסת מסיבותיה שלה, לפעמים נותנת, לפעמים לא נותנת, לפעמים גם מחליטה לא להחליט שזו גם החלטה, ואומרת, היום אין לכם את הסמכות, אז טוב שאין לכם את הסמכות, או אני לא רוצה לתת לכם את הסמכות הזאת, או שאני עדיין לא רוצה להחליט בסמכות הזאת, מהרבה מאוד סיבות. ואז באמרו, אוקיי, אז אנחנו באמצעים או פרשנות, או בזה, ניקח לעצמנו את הסמכות הזאת, ונעשה את זה למרות שלא נתתם לנו, ואז יבואו ויגידו, למה לא תיתנו? חלילה, לא נעשה את זה. כי התנאי שלי לתת, התנאי שלי לתת סמכות. זה שאני יודע שמה שאני נותן יש. לא, אבל יש בסדר, עוד מעלה, מה שהוא אומר זה משהו אחר. 15 שנה, ועדת חוקה, חוק ומשפט של הכנסת, לא הרימה את הכפפה הזאת בצורה רצינית. אנחנו, יש לנו סמכות פיקוח גם. צריכים לקרוא פה לשר המשפטים, לא משנה מי הוא. עזבו רגע את הקטע הפוליטי. ולהגיד, תשיב, יש על שולחן משרד המשפטים מ-2011 העניין הזה. נקרא לו לפה, נגיד לו איפה זה אומר, לא הוא. באופן כללי, זה נכון על עוד שורה דברים שהכנסת, עזוב רגע את הממשלה, הכנסת לא ממלאת את חובתה. ואז אנחנו אומרים שומו שמיים. אז אני אומר שוב, יכול להיות, אבל זה לא מדויק. יש חלק מהסיבות, הרי למה חוק מגיע לישורת האחרונה, אנחנו מכירים הליכי חקיקה, יואב, למה חוק מגיע לישורת האחרונה ולא מקודם? כי הוועדה מרגישים, זה לא, אני לא מדבר על המקרה הזה, לא הייתי אז, אני לא צריך לדבר, אבל מקרים אחרים שראיתי, וגם אתה ראית, כולל בדיונים, כולל בוועדה פה, מגיע המשטרה או גוף אחר, או פרקליטות, או משרד הפנים, או ביטוח לאומי, זה לא משנה, זה גם לא רק מיוחד לוועדת חוקה, אומר, אני רוצה ממכם איקס, מקבל את הווייב חברי הכנסת שאת זה הוא לא הולך לקבל, אז הוא אומר, שנייה, אני לא מקדם,
נחכה שכנסת תהיה יותר נוחה, נחכה להריץ את זה פעם. הרי פה על השולחן פה היה לנו את הדיון על חוק, על הסמכויות בנוגע של רשות המיסים, שב-2015 הם ניסו, וזה לא התקדם. למה זה לא התקדם? בגלל שהכנסת לא הסכימה לתת להם את זה, אז הם הביאו את זה עכשיו שוב, ועצרנו את זה שוב. פעם הבאה יבואו ויגידו, אם הייתם נותנים לסמכויות כאלו, אם הייתם מחוקקים. לא, זה לא התקדם, כי לא הגענו להסכמה. בינתיים, אני מקווה שנגיע להסכמה. בסדר, אני אומר, אבל בואו נצא משהו טוב מהדבר הזה. מעבר לעניין, בואו ניקח את זה ונעשה איזשהו דיון אצלנו. או שבואו אתה יודע גם שערי הצעות חוק פרטיות לא ננעלו. זה גם דרך. טוב. רק כדי לדייק את תמונת המצב, הצעת החוק הגיעה לכנסת בשנת 2019, נידונה בכנסת, החל הדיון. אבל הוא מדבר על 2014. לא, הצעת החוק... הכחול ב-2014. הכחול התפרסם... הכחול למיטב ידיעתי זה נקרא להגיע לכנסת. הכחול התפרסם ב-2014. ההצעה הגיעה לדיונים בוועדת חוקה ב-2019. ולמה היא לא הגיעה קודם? הבחירות זה הגיע לכנסת, התחילו דיונים על זה בכנסת ה-20 כשיו"ר הוועדה היה חבר הכנסת ניסן סלומינסקי, אבל במהלך גם הדיונים בין היתר אגב התברר שהסעיפים שקשורים בחיפוש במחשב, בדיוק הדברים האלה, הממשלה עצמה אמרה אנחנו צריכים לעדכן אותם, אנחנו צריכים לתקן אותם, ומאז בסופו של דבר לא קיבלנו שוב את הצעת החוק. אז אני רק רוצה לדייק, הדיון כאן החל, לא הסתיים, לא קיבלנו איזה שהם ריג'קטים בהקשר הזה. הסיבה שהדיון לא הסתיים, למיטב זיכרוני, ואני זוכרת טוב למדי בהקשר הזה, היה פיזור הכנסת ה-20. ולא... אני מביא הצעות חוק ממשלתיות. היה משהו שהקרה. נכון. הצעת החוק כן הונחה ב-2014. הכנסת היא זו שלא קידמה אותה עד אותם דיונים שהתקיימו בראשות חבר הכנסת סלומינסקי. הנוסחים בנוגע לחיפוש המחשבים של חוזרו. אז באמת בכנסת ה-20, טוב, לא כל זה היה משנה, אבל הכנסת ה-20 התפזרה לפני שבאמת השלימו את העבודה. ואז במסגרת השיח שלנו עם הממשלה, נאמר, אנחנו בכלל עושים חשיבה מחדש על הסעיפים שקשורים בחיפוש במחשב, כי אני בשיח השוטף שלי... מ-2014 עד 2019... אני בשיח שלי עם משרד המשפטים, אמרתי, מה קורה, למה אתם לא מביאים את הנוסח המעודכן? אז מאז פיזור הכנסת ה-20... בקיצור, בסדר, אבל שנייה, אני בכל זאת מבקש, הנושא הליכי חקיקה מול משרד המשפטים וועדה, יש דרכים לקדם אותו, יוגש, נטפל. ואם מה שלא יוגש, אפשר יכול להיות שנביא הצעת חוק פרטית, כמו שעכשיו על נתוני תקשורת אנחנו מביאים משהו בהסכמה בעזרת השם. נעשה זאת. אני כן מבקש בכל זאת. דוח מררי שואל שאלות מאוד קשות, שעליהן לי עדיין אין תשובה. אני אומר בכנות. כאשר רוכשים מערכת כזאת, יש לה יכולות, איך מאשרים דבר כזה? איך המשטרה אישרה? שמענו קצת על אופן השימוש, מה שאפשר להגיד בחסוי ומה שזה. אבל איך במהלך העבודה של המשטרה בכל התקופה הזאת, אף אחד לא מרים דגל? אף אחד לא בא... מה, סליחה? גלעד, אתה רוצה גם לחדד שאלות? לא, תחדד שאלות, בכיף. אני לא... לא, אני רוצה להתייחס בכללי. אף אחד לא מרים דגל. איך הייעוץ המשפטי מלווה את הליכי הרכש ולא בודק שהמערכת מתאימה לסמכויות בחוק? בכל זאת, זה התפקיד שלכם. בואו תנו... לא עכשיו, בסדר. חקיקה, הבנו... כן נעשה, יש נהלים פנימיים. עכשיו יותר מזה, הנהלים הפנימיים שלא עושים שימוש במידע העודף נכתבו על ידי מישהו, נכון? אני מניח. זאת אומרת שבא בן אדם וכותב, אני יודע שיש מידע עודף, אל תעשו בו שימוש. אז אחרת למה כותבים נועל, למה לא לעשות שימוש במידע עודף? אז בואו תסבירו לי את זה, כי בעיניי אלו השאלות הקשות. צריך לדייק בדבר הזה. גם שיש נוהל, הוא מגדיר במה עושים שימוש. הוא לא מגדיר בנוהל, יש מידע עודף, אל תעשו בו שימוש. כשכותבים נוהל, כותבים במה עושים שימוש. במה לא עושים שימוש? כתוב בנוהל? מה זאת אומרת כתוב בנוהל? במה לא עושים שימוש? אני לא אכנס פה לנוהל, מה אומר הנוהל. לא מה אומר הנוהל. אבל יש שתי דרכים, משפט אחד. יש שתי דרכים להגביל
את השימוש במידע. אחת היא דרך טכנולוגית, זאת אומרת שהמכשיר עצמו לא מעביר את המידע, והשנייה היא דרך מתודולוגית, כלומר להגיד, יכול להיות שמכשיר מגבלות כאלה ואחרות, ואפשר להגיד את זה גם על תחומים אחרים, כמו למשל, גם בהאזנת סתר, בהאזנת סתר רגילה, יש שיחות שאסור להזין להם, עדיין המכשיר מעביר אותם, אבל יש מתודולוגיה של הגבלה של הדברים האלה ולא שומעים אותם, ולא מאזינים להם. ואותו דבר אפשר לעשות גם מתודולוגית במכשירים אחרים. כשאני, יש מכשיר כספומט פה בכנסת, כשאני ניגש עם כרטיס אשראי למשוך כסף, אז הוא מושך לי כסף מהחשבון. ומותר לי למשוך כסף מהחשבון שלי. אם אני מגלה שכשאני שם את הכרטיס שלי, הוא מושך כסף מהחשבון של גלעד קריב, יש שתי אפשרויות. כשאני ניגש לגלעד ואומר לו, יש איזה תקלה, ואני מצליח למשוך כסף מהחשבון שלך. בוא נעצור את התקלה הזאת ומתקשר לבנק ואני אומר, אלו, אלו, יש פה תקלה. ויש אפשרות שאני עושה משהו מתודולוגי, סליחה שאני צוחק. ואני אומר, באופן מתודולוגי, את כל הכסף שאני מושך מחשבון הבנק של גלעד קריב, באופן מתודולוגי, אני לא אשתמש בו. אני חושב שאם אני הייתי ניגש לייעוץ המשפטי של הכנסת, ואומר, תכתבו לי בבקשה נועל איך הכסף שמשכתי מחשבונו של גלעד קריב, אני לא עושה בו שימוש באופן מתודולוגי, אני רוצה לצפות שהייעוץ המשפטי של הכנסת היה אומר לי, אל תעשה את זה מתודולוגית, תדאג שהכסף של המשך לא מגיע מחשבונו של גלעד קריב. אתם אומרים לי, מישהו ישב, אני טועה לעצמי, איך מישהו ישב וכתב נוהל, איך לא עושים שימוש באופן מתודולוגי, במידע, ולא קפץ לו, זה, אלו, אלו, זה הכסף של גלעד קריב, אסור לך להשתמש, אסור שהוא יגיע אליך בכלל. לדוגמה שלך, הנועל היה אומר, זה מצחיק להדשות, לכן צחק, זה אכן היה מצחיק. אז אני אומר, הנועל היה אומר שאתה צריך להחזיר, אתה, להחזיר? לא, מה פתאום? שאתה מקבל את הכסף, אתה לא יכול לעשות בשום מה שצריך להחזיר אותו. לא, זה נועל, סליחה, זה נועל. אבל זה לא הדוגמה הנכונה. אבל זה בדיוק הדוגמה הנכונה, וזה נועל מגוחך, כי הנועל, בשנייה שמישהו מבקש ממני נועל, איך להחזיר כסף שהכספומט שלי מושך מהכסף, מהחשבון של גלעד, אז אני מבין שמה זה בית חולים מתחת לגשר? זה בית חולים ובית קברות מתחת לגשר. צריך לבוא ולהגיד, הלו, סתום את הפרצה הנוראית הזאת, המידע הזה בכלל לא אמור להיות אצלך. אבל זה לא, אבל הנועל הזה לא נרשם אחרי שיש תקלות. הנועל הזה נרשם כדי להפעיל את המכשיר הזה. הנועל הזה לא נרשם מתוך איזושהי עמדה שאומרת, רגע, יש מכשיר של תקלות. באיזה גוף בתוך המשטרה כותב את הנועל? זה לא פרסונלית שמית. יש לנו את הנועל. הנועל הזה הוצג לנו? אני יכול לראות אותו? הוא חשאי? הוא סודי? ודאי שהוא סודי. אם הוא הוצג לכם, לא נראה. לא, שנייה. היה לנו ועדה. אנחנו אולי נצטרך נציג אותו בחשאי. אבל אני שואל שאלה פשוטה. זה הוצג בוועדה הראשונה החסויה, ואפשר להציג שוב. החסויה אצלכם, גלעד, נכון? לא ראינו את הנועל. זה הוצג בוועדה החסויה. בסדר, מצוין. הוצג הנועל. אין נועל, אחרי את עבודה. בסדר גמור, אין בעיה. אבל שיענו לנו מי כתב אותו. מי הגוף שכותב נועלים כאלה? חטיבת הסייבר, ברור. חטיבת הסייבר. עכשיו, כשמישהו בחטיבת הסייבר, אני מניח, זה עובר איזה עין של עורך דין, יועץ משפטי? לא תמיד. לא בכלל. הנועל? לא בכלל. פשוט אתה קולע בדיוק לאותן בעיות שהוועדה דיברה עליהן. גידור נועלי, גידור נועלי, אמרנו במפורש במסקנות הוועדה. שהוא לא מספיק. הוא לא מספק, הוא לא יכול לספק בהקשר הזה. מצוין. דורשים ניוון. מצוין. דיברנו על כך שהייעוץ המשפטי צריך להיות מעורב. אני מבין, אבל עכשיו אנחנו... בדיוק לאותן מסקנות של הוועדה. אני יודע. אבל עכשיו אני שואל את המשטרה, ולא קיבלתי תשובה. כלומר, הבנתי מכאן ולאבא, הדוח שלכם עוסק במכאן ולאבא, אבל אני כן שואל איך קרה ולצורך העניין זו שאלה של אחריות, גם אם לא אחריות פלילית, כי מי שכותב נועל בסייבר, אני לא חושב שזה עניין האחריות הפלילית, אבל בוודאי ברמה הפיקודית, ברמה המבנית, ברמות אחרות, כשבא בן אדם ומבקש ממנו, אתה מכיר את הסיפור הידוע לטכניון? לא. כן, אני לא. אתה מכיר? לא, לא. כן. אתה רוצה לספר אני? עם הצינורות של אדם? כן. מתי הוקמה המחלקה לאתיקה או לזה, בטכניון? כי בא מישהו וביקש, אמר, למה צריך מחלקה לאתיקה בטכניון? כי הוא ביקש, נתן מטלה לסטודנטים, אמר, תכינו לי בבקשה תוכנית להעביר כך וכך גלונים קובים של דם מאילת לתל אביב בצינור. וכולם התחילו לחשב צמיגות של דם וכמה צריך ואיזה כוח דחיפה צריך למשאבה והכל,
ואף אחד לא עצר ושאל, הלו, הלו, למה שיהיה גלונים של דם שצריך להעביר בצינור מתל אביב לירושלים? אז אני אומר, אף אחד לא עצר ושאל, למה אני צריך נועל לשימוש במידע עודף, כשהמידע עודף לא אמור להיות אצלי מלכתחילה? ואני אומר, מיד, לצורך, כן, שאלה שאתם צריכים לדעת, א', מי האדם, האם היום לפחות הוא או המערכת שבה הוא פועל מבינה את הבעיה הזאת, מבינה שעצם כתיבת הנועל הזאת זה מעשה אפילו היותר חמור מאשר עצם קבלת המידע עודף, כי עצם קבלת המידע עודף, אומרת לי הפרקליטות, שגם זו שאלה בעיניי תמוהה, ועל זה שאלתי אותה, איך קרה שדוקטור ויסמונסקי לא יודע, אם טוב שנכנסת. זה בגלל שיצא? כן. לא, זו שאלה מצוינת, איך קרה שדוקטור ויסמונסקי, שהוא מוקד ידע, לא ידע שזה היכולות. זו באמת תקלה של ויסמונסקי. אז אני אומר, אין נועל כזה. אני חושב. אין נועל כזה. זה העניין. אין נועל שאומר, אין נועל כזה כמו שאתה אומר. לא הבנתי איך זה תקלה. לא. אני, שוב, זה תקלה לא שהיא באשמתך, אבל תקלה שמוקד הידע בפרקליטות על הסייבר לא מכיר את הכלים שעושים בהם שימוש. לא, אבל איך אתה אמור לדעת אם אתה אומר אסור לעשות חיפוש סמוי ואף אחד לא אומר לך אבל יש לי נוהל כזה ואף אחד לא מציג לך את הנוהל? אז אני, נכון, זה חלק, אז אני אומר שוב, זה חלק מהכשל. סליחה, לא, שוב, אתה מסתכל ברמה האישית, אני לא מסתכל ברמה האישית. לא, כאשר אני כמחוקק, סליחה שנייה, אני עונה לך, כאשר אני כמחוקק אומר היועץ המשפטי לממשלה מבצע על זה בקרה דחופה על המידע הזה, אני כן מצפה שהגורם הידע ביועץ המשפטי למשל, בפרקליטות, אתה יושב ואומר, אוקיי, הנה הכלי, איזה מידע הוא מפיק, ושואל את השאלות, לא רק בפרואקטיביות, לא רק מחכה שהמידע יימסר לו והוא מייעץ. ולכן אני אומר, עכשיו, סנדר, איך אתה, ברוך השם, אנחנו כבר לא שם היום, מצוין, זו תקלה שתוקנה, סבבה. אבל אני אומר שוב, זה בהחלט משהו שמעלה סימני שאלה ודורש שאלה איך זה קרה. והתשובה שלך היא, אני פעלתי בצורה של פוש, שדוחפים אליי דברים, והייתי צריך לפעול בצורה של פול. וואלה, הסקת מסקנות, מצוין, כל הכבוד. עכשיו נשאלת השאלה, איך יושב בן אדם וכותב נועל כזה? אז עכשיו, תשובה. החטיבת הסייבר תתייחס בהמשך. אני אומר ככה, קודם כל שני דברים. קודם כל, באמת חלק מהתקלות שנמצאו והוצבע עליהם בדוח של צוות מררי הוא הנושא הזה של תהליכי העבודה שלא היו מספיק סדורים, והקשר של ייעוץ משפטי מול... אני באופן לא קריאה לחקירה פרלמנטרית. נכון, מסכם לרשות שופט. אלה בדיוק הנושאים שדוח צוות מררי הפנה אליהם, שאנחנו בתוך המערכות הפנימיות שלנו בתהליכים שבין ציר הרכש, אדוני שאל, אני רוצה אני שומע כולי הזה, חלק מהתקלות שבניגוד למה שנאמר הכרנו בהם ואנחנו מסכימים שזה היה לא בסדר, היינו צריכים להיות יותר טובים, יותר מדויקים, הם בציר הרכש מצד אחד, בציר המתודולוגי והנוהלים מצד אחד, ובשני ובציר השלישי המשפטי. והייחוד של כל הדברים האלה, ולשים לב שכולם מדברים, ובצורה של להתערב ולהיכנס ולראות פיזית, ולא זה מה שהיום אנחנו מבינים ועושים. זאת אומרת, היום אני ברמה שכיועץ משפטי עוד אין לי את האנשים, עוד לא הקמנו, אנחנו רוצים, אנחנו מבקשים להקים את זה, ולעשות את זה יותר, אני יודע, שיעשה את זה, אבל עושים את זה כבר. זה צריך פה, זה גם כוח אדם, זה גם כוח אדם שמבין בתחום, זה לא כל אחד יכול לעשות את זה, אבל ברמה של ללכת לחברות שמייצרות מערכות כאלה, לאו דווקא כאלה, אבל מכל מיני סוגים, לשבת שם ולראות איך זה עובד, וללכת על מה שעושה. עכשיו אני אומר לך בכנות, אנחנו כייעוץ משפטי של המשטרה לא היינו שם. הייעוץ המשפטי של המשטרה לא היה ברמה שהולך לראות איך עובדת חברה. חבר הכנסת סבגלוביץ' היה ראש אח"מ, הוא יודע איך זה עבד. הייעוץ המשפטי של המשטרה עבד ברמה של דיווח ועדכון ושאלות משפטיות ומענה. היום ברמת המעורבות שנדרשת ממני על בסיס ההמלצות האלה, ואני מרכין את הראש ומקבל אותם, היא ברמה אחרת לגמרי. נכון. וזה לא עבד ככה. וזה בסדר שדורשים ממני היום את זה, אז אני אעשה את זה. אני אערך לזה ונותן לזה, כמובן, בגפוף איזושהי תלונית המשפטים, אבל גם ככה אנחנו כבר עושים את זה, ופה... שוב, במקרה הזה זה פחות היועץ המשפטי של המשטרה, זה אמור להיות היועץ המשפטי לממשלה כגוף מפקח. זה מתחיל מאצלנו, ואנחנו מעבירים אליהם, זה נכון, גם זה כתוב בדוח, אני צריך להעביר אליהם, זה נכון, השרשרת הזאת לא פעלה מספיק מהודק, ואנחנו לא תפסנו את זה ככה, יש שם המלצות גם לגבי המבנה, היועץ המשפטי של המשטרה, היועצים המשפטיים בתוך החם, לא היו כפופים אלינו.
אז לא היה לי איזשהו נציג שלי. שוב, זה לא בעיית הכפיפות, זה בעיית שאלת השאלות הנכונות. לא, זה להסביר, אדוני שאל, איך קרה שזה לא עלה, שזה לא קפץ, זה לא יצא. אלה התשובות, הן אולי קצת מעציבות כי הן קטנות והן לא גדולות מספיק. ספציפית, אני אומר, ספציפית שאלתי את זה על כתיבת נוהל. כתיבת נוהל זה אירוע שהוא לא בשוטף. זה לא נוהל, זאת הנחיית עבודה, אבל חטיבת סייבר תדבר על זה. זאת הנחיית עבודה שנכתבה בתוך חטיבת הסייבר. ובאמת ההנחיות, צורת העבודה של המשטרה הייתה כזאת, שהנחיות כאלה לא בהכרח עוברות לאישוריות פרטי. בתוך היחידה כן, אבל לא מחוץ למשטרה. בסדר. אני רוצה להגיד עוד משהו, סליחה אדוני, בבקשה, על הציר המתודולוגי. בסדר, על העניין של איך עבדו ואיך הבינו את האירוע הזה. שוב פעם, אני לא הייתי שם כדי להבין איך זה קרה בחטיבה. אני כן רוצה אבל להסביר את התפיסת עולם של לעניות דעתי, להבנתי, ושוב פעם, אני לא חוקר אותם, זה לא תפקידי. הפוצב מכובד שעבד ושמע כל אחד מהם בנפרד, אני לא הייתי כשתשאלו את אנשי הסייבר. אבל גם הם לא היו צוות חקירה. אני רוצה להסביר את הציר המתודולוגי. התפיסה שבה מערכת האזנת סתר כהגדרה מעבירה או קולטת מידע שהוא מחוץ להגדרות הצו, היא מובנית. היא מובנית, היא גם מופיעה בפסיקה. כל הפסיקה שעוסקת בנושא של האזנות סתר, שעולים בהם שיחות של עורך דין לקוח או רפואי וכו', מתייחס. שומע, כל מילה, תאמין לי. יש פסיקה ענפה שעוסקת בעניין הזה, מתייחסת למצב שבו מערכת האזנת הסתר קולטת מידע שאסור לקלוט אותו, אבל היא קולטת אותו. היו שנים ארוכות שצווי האזנת הסתר, שנים ארוכות שצווי האזנת הסתר היו מנוסחים על ידי בתי המשפט בצורה שהיא מאוד מאוד בעייתית במובן החוקי של החוק, לא ברעה, להפך, מתוך כוונה לצמצם, ואנחנו אחרי שנים של דו שיח וניסיון להסביר את זה לבתי המשפט במהלך הדיונים, הצלחנו להגיע למצב שהניסוחים האחרים, ואני אסביר. שבית המשפט הרבה פעמים היה מסיח צו, לא יועזנו שיחות שפוגעות בצנעת הפרט. אגב, 20% מהצווים שכביכול מאושרים לנו ובית המשפט לא בקרה, בית המשפט נכנס ולא מצמצם לנו. לא יועזנו. עכשיו, מה זה לא יועזנו? הקו מואזן ברצף. אז בוודאי שאני מאזין. אלא מה? פרשנות, אל תשתמש. אל תשתמש. או יועזנו רק... סליחה, שנייה, בוא נחדד את זה שנייה. כן. לצורך העניין, אני... אולי אני לא מבין איך זה עובד. אני מתאר לעצמי שאני לא לגמרי מבין איך זה עובד. אבל נניח שאני מקבל צו האזנת סתר כדי לוודא את הקשר, כך תמיד זה, את הקשר ביני לבין היועץ שלי. נניח שזיהו שביני לבין היועץ שלי, אנחנו עושים קנוניה על חשבון הבנק של קריב מהסיפור הקודם. ועל זה, ועל זה... אגב, אתם עושים קנוניה על חשבון... לא, חשבון הבנק של כלל אזרחי ישראל. של כלל אזרחי ישראל, בדיוק. ובזה לא צריך האזנות סתר. זה בזה אנחנו אומרים בגלוי, ולכן אין אמצעי שפגיעתו פחותה. קריב, הם לא צריכים האזנת סתר, אנחנו אומרים את זה בגלוי, שאנחנו הכסף של כלל אזרחי ישראל. זה אתה אומר, הנה, אתה רואה, זה נאמר באופן קורט. עכשיו, אבל לא, אני אומר, נניח שזו מטרת האזנה, וכותב השופט, לא יועזנו אל תאזינו לשיחות שהם של צנעת הפרט, ואז מסתבר ואז אתם מאזינים לקו הטלפון שלי ואתם רואים שאני עכשיו מנהל שיחה לא עם היועץ שלי ואפילו לא עם מישהו בסביבתו הקרובה של היועץ שלי אלא עם אשתי על חינוך הילדים שלי. לכאורה אני הייתי מצפה שאתם אומרים, אוקיי, זו שיחה שאין לנו שום סיבה להאזין לה, זה לא קיבלנו עליה צו, טק, מנתקים, וחוזרים לזה. עכשיו, אני מבין שזה העולם הישן שהיו יושבים... זה בארצות הברית ככה עובד, אצלנו זה לא עובד ככה. הבנתי, אז אני... המערכות לא עובדות ככה מאז ומעולם. המערכות מאזינות לקו, אין האזנה בלייב. למעט מקרים מאוד מאוד חריגים. אבל בדרך כלל אין האזנה לייב, אפשר להכפיל או לשלש או לרבע את... בסדר, אז אני אומר... יש פה שאלה. יש פה שאלה. יש פה שאלה, בסדר, זאת השאלה הזאת נדונה בפסיקה, אנחנו לא... יכול להיות, אבל כשתבוא אלינו לחקיקה... לא, בבקשה, אדוני המחוקק, אתם המחוקקים, אתם הריבון, מה שתעשו, תעשו... לא, כי פה זה אתה בעצם אומר, אני כן אאזין, אני אפעיל שיקול דעת, אולי אני אשמע את כל השיחה כדי להחליט שהיא רלוונטית או לא רלוונטית. אדוני, אנחנו לא עושים מעצמנו שום דבר, הדברים האלה הוצגו, אדוני, הדברים האלה הוצגו.
זה מה שאמרתי בהתחלה, אין שום בעיה, אפשר לקבל החלטה. לא, אני רוצה אבל להסביר משהו מאוד חשוב. הדברים האלה הוצגו בכנסת בפרוטרוט. מילה מילה, כולל הצגת הנהלים האלה ליושב ראש ועדת החוקה, דוקטור מנחם בן ששון. ודיברנו על זה בפרוטרוט, זה דברים שנדונו פה בדיונים גם כן. ואין שום בעיה, וגם בפסיקה. המתודולוגיה שבה בהאזנות סתר בהגדרה אל מול צווים יש חריגה, היא מתודולוגיה קבועה. ויש לנו נהלים מאוד מאוד הדוקים איך להתמודד עם זה. כולל אפשרות לשים שיחה במצב, מבחינה טכנולוגית שאי אפשר לפתוח אותה. אם זה חסוי, עורך דין לקוח למשל. ובמה לא לעשות שימוש. ולכן אני לא מתפלא על זה שהציר המתודולוגי פה עבד טוב מאוד. א', בציר הצווים, שתמיד היה צו, ושתיים, בציר המתודולוגי. אני מקווה מאוד שכל הבדיקות מכאן ולהבא יוכיחו שוב שלא נעשה שימוש בחומר. אני מאוד מקווה, אף אחד מאיתנו לא יכול להיות ערב לכל 100% של המקרים. עובדה, היה לנו 4 מקרים, לא שלא היה צו, אלא שהצו לא כלל בדיוק את כל התחולות שלו, וזה לא בסדר, אבל בפרופורציות, שוב פעם, וואלה, תקלה. אבל אני אומר, לכן הציר המתודולוגי שחטיבת הסייבר עבדה באמצעותו, לא ציר שמי שמצא אותו לצורך העניין של מערכת של NSO. זה תפיסת עולם במשטרה שאני עלול לקלוט באזנות סתר חומרים שאני לא אמור לראות אותם, ואנחנו יודעים לשים אותם בצד, הם יודעים לשים אותם בצד ולא להתעסק איתם. מתוך זהירות, מתוך נהלים מאוד אדוקים. אוקיי? זה לא שמישהו בא ואמר איזה יום אחד, יש פה טוב, אז בוא נשים את זה בצד וזה. לא, זה תפיסת עולם. זה תפיסת עולם, וככה עובד מערך האזנות הסתר במשטרת ישראל, מאז ומעולם, בציר מאוד קשוח של נהלים והנחיות. עד כאן דבריי, אני מעביר את רשות הדיבור. אני עדיין מבקש, אדוני, גם להציג את הנתונים, הם יכולים להציג את הנתונים, אבל אתה תבחר את... הנתונים בגדול מול פנינו, אבל כן, לפני סייבר, אתה רוצה לדבר כמה מילים, גדעון? כן, בבקשה. טוב, בוקר טוב מכובדיי. אני לא מוטרד אם נסיים את הישיבה מבלי לעבור על הדוח הזה. גם לא אומר הרבה. נכון, גם בדיון כשאני ניהלתי בדוחות אמרתי שאחת הבעיות שאנחנו מתמודדים איתה משתקפת בדוח הזה. אין בו באמת כלי שיכול לאפשר פיקוח פרלמנטרי אמיתי. אני לא אומר את זה כתלונה כלפי המשטרה, כי אלה כרגע הגדרות החוק. אבל הפער הדרמטי בין המסמך בעל הדף האחד... לא, הם הביאו גם פירוק. לא, בסדר גמור, אנחנו מכירים את זה. בסדר גמור, אני אומר עוד פעם. הקושי המתמשך לבצע פיקוח פרלמנטרי אמיתי על התחום הזה, זה עדות נוספת למורכבות הנושא. אז אני פחות עסוק בדוח ויותר באירוע, באירוע של ה-NSO. תראו, אני להבדיל מחברים לא בוועדה הזאת, אבל חברים וחברות בבית, גרסתי גם שנה שעברה, אני גורס גם עכשיו, שמדובר באירוע מאוד מאוד משמעותי. ושאפשר להלין על רמת דיוק כזו או אחרת בתחקיר עיתונאי, אי אפשר להכחיש את העובדה שתחקיר עיתונאי פתח את העיסוק בסוגיה הזו, והסוגיה הזאת רחוקה מאוד מלהיות סוגיה מינורית. בעיניי מדובר באירוע דרמטי, ולצערי יש גורמים שלא בכוונת זדון אבל משקפים איזושהי הערכת חסר של חומרת האירוע. ואני לא נכנס לומר איפה הגורמים האלה נמצאים, הם פזורים גם בתקשורת, גם בקרב חברי הכנסת, גם במשטרה, גם בגורמים אחרים. יש אמירות והתייחסויות שמעידות על הערכת חסר של חומרת האירוע. באותה מידה יש גורמים משמעותיים מאוד שמנסים לנצל את האירוע החמור הזה למטרות שהן לא לטובת העניין, למטרות פוליטיות, למטרות פופוליסטיות, למטרות של התנגחות. ובעיניי, אדוני היושב ראש, אחת המשימות המאוד מאוד כבדות שמוטלות עליך ומוטלות על כולנו זה לנווט את האירוע הזה בין הערכת החסר לבין הערכת היתר והשימוש המניפולטיבי שנעשה בנושא הזה. אני חושב שגם חברי
יואב, אנחנו לא מוכנים לקבל ולשתוק לנוכח השימוש המניפולטיבי באירוע הזה. אנחנו גם לא, אני לפחות גם לא מוכן להקטין את האירוע כי מישהו אחר עושה בו שימוש מניפולטיבי. בסדר? עכשיו תראו. אנחנו נמצאים ברגע שהוא לא, הוא לא רגע טוב. אני אומר בכנות, אני כיו"ר ועדת החוקה לפני שנה אמרתי ביום הראשון של האירוע שצריך לנוע אל עבר ועדת בדיקה ממשלתית בראשות שופט. היה לי על זה ויכוח. אנחנו מסכימים. היה לי על זה ויכוח עם השר בר לב, אמרתי את זה אז, אני במידה רבה עומד על העמדה הזאת גם היום. אבל מכיוון שחלפה שנה, אנחנו נמצאים בסיטואציה שבה אנחנו נצטרך להערכתי ביחד להיות במצב שגם ממצה את הסקת המסקנות העמוקה והיסודית מהאירוע הזה. ופה אני מעריך את מה שנעשה במסגרת עבודת הצוות בראשות עורכת הדין מררי, ואני עדיין חושב שלמרות שצעדנו כברת דרך קדימה, יש עוד דרך לעשות, והדבר צריך לעשות מחוץ למשרד המשפטים, אבל אנחנו בחלוף שנה נצטרך למצוא את הדרך לעשות את הבדיקה הנוספת, אבל לראות איך מחזירים למשטרה את יכולת הפעולה תוך ההקפדה על מילוי כל הדרישות וההמלצות, ונצטרך להתקדם בשני המסלולים חד וחלק מקביל, וזה בדיוק הניווט החכם בין הערכת החסר להערכת היתר. עכשיו אנחנו נמצאים, מכיוון שאנחנו גם צופים פני עבר וגם צופים פני עתיד, אנחנו צריכים להאזין בקשב רב לדברים שהונחו על השולחן על ידי הסנגוריה הציבורית וגם על ידי ארגונים בחברה האזרחית שעוסקים בזכויות ובהגנה על זכויות. אבל אני חושב שכדי לקיים בנושא הזה דיון צריך לקבל את עמדת היועצת המשפטית לממשלה, ואני מקווה שבתקופה מאוד מאוד קרובה נוכל לדון בבקשת ודרישת הסנגוריה הציבורית, אבל גם אחרי שתתקבל עמדה או החלטה של היועצת המשפטית לממשלה בסוגיה הזו. ואם יהיו, איזו סוגיה אדוני? למשל בסוגיה של ידוע נחקרים על הפעלת הרוגלות במסגרת חקירה שהולידה כתב אישום. קראנו את מסמכי הסנגוריה, אבל אני אומר עוד פעם, אני לא חושב שהוועדה צריכה להידרש אליהם לפני שמתקבלת עמדת הייעוץ המשפטי לממשלה בנושא הזה. ואני חושב שצריך להידרש לסוגיה הזאת, מכיוון שכשם שאנחנו, ברור לנו שהיו דברים שצריכים לבדוק באופן הפעלת הרוגלות, זה מה שעשה דוח מררי, עכשיו צריך גם להגיע הרגע שבו משרד המשפטים אומר האם לממצאים האלה יש השלכה גם על ההתנהלות שלנו עם הדברים שעלו באותן פרוצדורות חקירתיות לגבי הליכים פליליים. אבל זו בעיניי סוגיה שאני מגדיר אותה כסוגיה חשובה וסוגיית צד, מכיוון שבראש ובראשונה צריך לקבל פה עמדה שלא מונחת לפנינו. אחרי שאמרתי שצריך להתייחס לסוגיה ברצינות ולהגן מפני ניצול מניפולטיבי, וצריך לראות איך חוזרים להפעלת הכלים החקירתיים תוך יישום כל ההמלצות וממשיכים את הבדיקה, כולל את בדיקת מנגנוני הפיקוח. אני לא עסוק ב לדבר על החלב שנשפך, אבל הסיטואציה הזו שמוכנס כלי רב עוצמה אל שירות המשטרה והדבר לא נמצא על שולחן הדרגים הבכירים של הייעוץ המשפטי של המשטרה, ומתוך שכך ברור שגם לא מונחים על שולחן הגורם המפקח, ברור שיש פה כשל, נכון? אבל אם הדברים כתובים, אז גם צריכים להיות הגונים מספיק ולומר, הכשל הוא לא רק בשורות המשטרה, הכשל האפשרי והמסתמן הוא גם במנגנוני הפיקוח, ולכן בהגדרה גורם חיצוני למנגנוני הפיקוח
גם צריך לתת את דעתו. כך מתנהל, כשם שאנחנו לא הסתפקנו בבדיקה פנימית של המשטרה על הכשלים אצלה, אלא ביקשנו בדיקה חיצונית, אז אם יש קשר גם במנגנוני הפיקוח, אז לא מנגנוני הפיקוח ממצים את בדיקת עצמם. זה נאמר לפני שנה וזה נאמר גם היום, לפחות על ידי. עכשיו, אני רוצה להמתין לדוח המבקר, אבל לטעמי גם דוח המבקר לא ממצה את הסוגיה, ולצערי השימוש המניפולטיבי שנעשה באירוע הזה בכל השנה האחרונה הוא כשלעצמו בעיניי מוביל למסקנה שעד אשר לא יהיה תהליך בדיקה בראשות שופט, לא נוכל להתמודד עם השימוש המניפולטיבי שנעשה באירוע הזה. עכשיו לסיום, בצד ההתמקדות באירוע הזה, ופה אני מתחבר לדבריו של היועמ"ש של המשטרה, אנחנו נמצאים בעידן טכנולוגי שבו קפיצות הדרך הטכנולוגיות הן קורות ומתרחשות בקצב מאוד מאוד מהיר, בלי שום קשר לבחירות, למהירות העבודה של הבית הזה. הקפיצות הטכנולוגיות מהירות יותר מקצב ההתאמה החקיקתי. הפער, גם אם נסגור עכשיו את הפער, בסדר, בין החקיקה משנות ה-80 ומשנות ה-90 לבין המצב הנוכחי, בעוד שנתיים נהיה עם פער חדש, כי אנחנו בעידן טכנולוגי מופרע. ולכן עולה פה שאלה שלא נוגעת ספציפית לנושא הרוגלה. איך הרשות המבצעת, גם גופי החקירה והאכיפה, וגם גופי הפיקוח והתוויית המדיניות המשפטית, מתאימים את עצמם מבחינה מבנית, מבחינת משאבים, מבחינת מהירות תגובה לעידן הטכנולוגי? אנחנו נערכים הרבה יותר טוב ומדויק לעידן הזה. ופה זה לא דיון שאפשר לעשות. בדיוק, זה לא הדיון אם אני עכשיו הולכת להקנות סמכות התקנת רוגלה כשיטת חקירה. לא יודעת, זה ויכוח אחר לגמרי אם אנחנו... טלי, אנחנו דיברנו על זה בדיון אחר שלא היית. טלי, אני מסיים, אני רק בא ואומר... מה לי? כל מילה שלך, רוטמן, גם ביקשה שאני אכנס מהרווחה מהר לבוא. אני מסיים. אני רק בא ואומר... ושאת לא רוצה להרחיק אותי מאף אחד מבני משפחתי. לא, רציתי לעשות לך... לא, זה אני משאירה לרווחה. אני רק בא ואומר לסיום, שבצד הטיפול הנקודתי, אני חושב שהוועדה הזו, כמי שמופקדת מכוח החוק על הפיקוח הפרלמנטרי על הנושא הזה, חייבת להידרש לסוגיה, האם יש פה עבודת מטה מסודרת בשני הגופים, משרד המשפט, בעצם בשלושה גופים, משטרת ישראל, משרד המשפטים והנהלת בתי המשפט, כדי להתארגן בטווח של שנה, בסדר? לבניית מערכת שלטונית שיכולה להתמודד בצורה אפקטיבית עם קפיצות הדרך הטכנולוגיות הללו. ואני מציע, אדוני, מכיוון שבכל דיון שאנחנו מקיימים אנחנו נשאבים לאירוע הקשה הנקודתי ואנחנו לא מגיעים לדיון האסטרטגי, אני קורא לך, יו"ר הוועדה, לקבוע גם דיונים שהם רגע מעבר לאירוע הספציפי שאנחנו בסדר, ולראות איך באמת אנחנו עוזרים בסדר למשרד המשפטים ולמשרד לביטחון לאומי ולהנהלת בתי המשפט להיכנס לעידן חדש של המפגש בין המשפטי החקירתי והטכנולוגי. טוב, אני יכולה להגיב, אדוני היו"ר? שנייה, בדיוק בשתי דקות, כי זה חשוב מאוד. גמור, אבל אנחנו, יש סנגוריה שלא דיברו, יש סייבר שעוד לא דיבר, אני לא יודע למה גילה דיברת, אבל שנייה, לא, אני מבינה, אבל בגלל חשיבות העניין ובגלל קוצר הישיבה, אדוני, אני חושבת שצריך לאפשר לנו רגע להעמיד. אבל טלי, אני רק מבקש, בסדר גמור. שתי דקות. שום דבר מהדברים שנאמרו בכל הישיבות הקודמות, כי זה דברים שדיברנו עליהם. אדוני, אבל אדוני, תן לי, באמת. די, חבל על הדבר הזה, כדי להבהיר את הדבר הבא. ככל ששמענו כאן, אנחנו יוצאים כאן מהוועדות, כל אחד עם המחשבות שלו. אני מזכירה ורוצה לדעת את הדבר הבא. אמרתם לנו שהפגסוס שודרג, הוא שונמח לסייפן. אמרתם לנו כאן שלא ידעתם מה הסגולות של הסייפן. הלכתי לישון על זה,
וחשבתי וחשבתי וזה לא הרשים אותי, כי לא יכול להיות מצב שאתם קניתם תוכנה וביקשתם לשנמך אותה. אז אם ביקשתם לשנמך אותה, ידעתם מה הסגולות של הפגסוס, ואם ביקשתם לשנמך אותה, כתבתם מה אתם רוצים לשנמך, ואם ביקשתם, הייתם צריכים לקבל תוצר של מה שונמך או לא שונמך, מה הורד או לא הורד, כתוב איפשהו מה הצליחו לעשות ומה לא הצליחו לעשות, זה כתוב. אני רוצה את הדבר הזה, בין אם זה יהיה פה בין אם זה יהיה בחסויה. את הדברים האלה, זה לא עובר צף ההיגיון שלי. ואני אומרת לכם את הדבר הבא, באמת, אתם שמעתם את מה שאני אומרת לכם פה, המשפטנות באמת, כמו שאמר שמחה היור, לא רלוונטית לי כרגע. אמרנו וסיפרנו את הסמכויות תפיסה של חפצים, ומתוך זה אפשר לעשות מה שצריך לעשות כשאתה תופס פלאפון או תופס מחשב. אני לא שם. הפעלת הרוגלה על דרך שימוש בהזנת סתר, אליבא כולי עלמא, אין לזה סמכות. השימוש בצווי האזנות סתר, תוך כך שאתם יודעים או לא יודעים, לא מניחה את הנחת תום הלב אף פעם, לא אליי, לא אליכם. אני רוצה רק תשובה אחת. מי אנשי הרכש שקנו את הסייפן? מה הם ביקשו? מה הם קיבלו? אני רוצה את החוזים, אני רוצה את הכל. אני אקרא באנגלית וצרפתית, נמצא מי שיתרגם לנו. אני רוצה לראות איך זה שמשטרת ישראל קונה תוכנה ואומרת לי שהיא לא ידעה על הסגולות שלה. לא, אני גדול עליי. תודה, תודה רבה, חברת הכנסת טלי גוטליב. הסנגוריה, אני רוצה לכוון אתכם. כי את הדברים שכתבתם בכתב, אני חושב שראיתם לפחות שכל חברי הוועדה קראו והתייחסו והשתמשו בזה כמצע לדיון. בואו לא נחזור על הדברים האלו. אני כן אשמח לאינפוטים מדוקדקים. אני כבר אומר שאני מאוד מאוד רוצה. אני חושב שאנחנו בשלים לדבר הזה. דיברנו על זה גם בישיבת הוועדה הקודמת. אני רוצה לסיים את דיון הוועדה היום בקריאה משותפת, קואליציה ואופוזיציה, לדברים שאמר חבר הכנסת גלעד קריב, ולדברים שאנחנו אמרנו בדיונים הקודמים, לוועדת חקירה ובדיקה ממשלתית בראשות שופט, לדברים שדובר עליהם. אני כן מבקש שתחדדו את הנקודות שלכם, גם שלאור הדברים שנאמרו בדיון היום, וגם אני כן מבקש, ככל שנספיק, להגיע לראש חטיבת הסייבר. שוב, חלק גדול מהדברים... אדוני, אני גם רוצה להגיד. כן, אז באמת כולם עכשיו במברקים. תודה, אדוני. אנחנו נשתדל לקצר, למרות שיש לנו הרבה מה לומר, אנחנו מקווים שתהיה הזדמנות נוספת. ראשית, אני אציין רק שבניגוד לדברים שנשמעו כאן, לפחות לטעמנו, וגם את זה אמרנו, יש כאן שאלה משפטית גדולה ועמוקה לגבי סוגיית הסמכות. אנחנו חושבים שהסוגיה של הסמכות היא סוגיה לא פתורה, וההתעלות, הניסיון להתעלות בסעיף 10א לחוק האזנות סתר, שנחקק לפני כמעט 3 עשורים כדי לראות בו מקור סמכות לדבר הזה, מאוד בעייתי מבחינה משפטית. לא ניכנס לזה כאן, זה ויכוח שלא יוכרע כאן, אבל זה צריך להיות על השולחן. יש בעיה עם סמכות. בכלל אנחנו חושבים שצריך לתת את הדעת לאופן שבו הם מתקפים שימוש במערכות כאלה בכלל. היום אנחנו מדברים על מערכת מסוג מסוים, מחר זה יכול להיות מערכת אחרת. יש איזשהו עניין מאוד מרכזי באופן שבו אנחנו מקנים, או המשטרה בעצם צריכה להפעיל סמכויות פוגעניות מטעם המדינה כלפי אזרחים. הדבר הזה מחייב הסמכה מפורשת. כמובן שהסמכה מפורשת לא יכולה להיכנס תמיד לפרטי הכלי ולטכנולוגיה. אבל היא צריכה להתוות את העקרונות, איך מתקפים מערכת חדשה, איך מכניסים לשימוש, מה בודקים, איך מוודאים שהיא תואמת את עקרונות החוק. הדבר הזה זה דבר שלטעמנו הוא מאוד מורכב. הדבר הנוסף בהקשר הזה הוא שצריך להבין מה בדיוק קרה עד היום באותם מקרים שנעשה שימוש. יכול להיות שלדבר הזה יש השלכה על תיקים משפטיים שמתנהלים, יכול להיות שיש לזה השלכה על קבילות של ראיות שמשתמשים בהם היום בבתי משפט, ולכן אנחנו חושבים שצריכה להיות בדיקה שהפרקליטות צריכה. הפרקליטות, אבל איזה בדיקה, גיל? אני רוצה לשמוע מהסנגור, איזה בדיקה צריכה להיות? שוב, אני חושב שצריך לקחת את כל התיקים האלו שבהם נעשה שימוש, עליהם יודעים, אנחנו שמענו שיש רשימה של התיקים האלה, וצריך לבדוק אותם אחד אחד. הפרקליטות צריכה לשבת ולבדוק אחד אחד את התיקים האלה, לראות בדיוק בכל תיק ותיק פרטנית מה קרה, איזה מידע נשאב, אפילו אם לא נעשה בו שימוש, וצריך לידע את אותם חשודים או נאשמים או סנגורים שמטפלים בתיקים האלה, כדי שהם יוכלו לבחון את ההשלכות של הדבר הזה. יכול להיות שהפרקליטות תגיע בעצמה
עצמה למסקנה שהיא צריכה לשקול, אולי צריכה לחזור בכתב אישום במקרה מסוים, כי היא מבינה שנעשה כאן משהו לא בסדר. אגיד, אבל אתם לא מצפים שיהיה גורם חיצוני? לא, בסדר. כי יוצא מחש לשעבר, אני שואל. אני כמובן לא נכנס בנעלי הוועדה לגבי השאלה מי מבצע את הבדיקה, זה לא הסמכות שלנו. צריכה להתבצע בדיקה, נקודה. זאת האמירה שלנו, והבדיקה צריכה להתבצע פרטנית ברמת התיקים, לא רק ברמה העקרונית. מעבר לזה, אנחנו חושבים שצריך בשלב הזה ועד להסדרה של הסוגיה לעצור את השימוש בכלים האלה, לא לאפשר יותר שימוש באמצעים האלו כל עוד לא נפתרה הבעיה, בעיית הסמכות, כל עוד לא הוגדרו הכללים וכל עוד לא נעשתה הבדיקה. וצריך גם לראות מה קרה עם אותם מקרים שבהם זה נעשה, מה קורה עם המידע, איפה המידע הזה נמצא, איך נפטרים ממנו, איך מוחקים אותו. כל ההיבטים האלו היבטים שלא נבחנו ושצריך לתת להם מענה בבדיקה ובישיבות של הוועדה לטעמנו. ובסופו של דבר צריך גם לחשוב על היום שאחרי. כלומר, העובדה שאנחנו צריכים לתת כלים למשטרה כדי להיאבק בפשיעה וכדי למלא את תפקידה היא עובדה כמובן שאין עליה מחלוקת, אבל עדיין נדרש כאן איזון מאוד עדין כאשר המשטרה משתמשת בסמכויות פוגעוניות כאלה כשמדובר בזכויות אדם חוקתיות. ומושכלות יסוד בדברים האלה זה שפגיעה בזכות חוקתית חייבת לעשות בסמכות מפורשת, לא משתמעת. אי אפשר בעניין הזה להתעלות על פרשנות משפטית, בוודאי לא פרשנות משפטית פנימית, כדי להצדיק את הסמכויות האלה. עד כאן בקיצור, פשוט אני מבין שאין לנו זמן, אבל אנחנו נשמח להרחיב בכל פורום אחר שהעניין הזה יעלה בו בהמשך. תודה. שנייה, סייבר, אבל שנייה, רק רגע. אני אגיד, טוב, זה טבעם של הדיון הזה, אנחנו בדיון מתקדם, ואחת מהבעיות של הדיון הזה זה שהרבה מאוד פעמים כל הנושא, בגלל שהנושא הזה הוא כל כך טעון ורגיש, בכל דיון אנחנו חוזרים חצי מזמן הדיון לדיוני העבר ואמירות של דברים שהם לצערי פחות מחדשים, ויכוחים על הסוגיות הבסיס, ויכוחים על סוגיות הבסיס במקום על מכאן ולהבא בעיניי, את הצופה פני עתיד. אני אגיד כך, אנחנו נמשיך לעשות דיוני פיקוח ומעקב בנושאים הללו, לא רק סביב, אני חושב לא רק סביב דוח האזנות הסתר של 2022, שאני מצטרף לחלק מהאמירות של גלעד בעניין, למרות שאפשר ללמוד הרבה, ועשינו גם עליו את הדיונים, חלק מהדברים גם בחסוי, לא רק בנושא של לא רק בנושא של יישום דוח מררי, שזה דברים שקורים, ואני כן חשוב לי להדגיש, ופה אני גם מצטרף, אני חושב, גם ליואב וגם לגלעד, וכמובן לחבריי בקואליציה, ואני קיבלתי על זה גם פניות, אני אומר גם מגורמים בממשלה נוספים. בלי שום קשר, וחלילה וחס, אני אומר את זה בצורה ברורה, שהקריאה, שבעזרת השם אני כן מקווה שנגיע אליה בהסכמה רחבה ככל הניתן, לחקירה, בעלות סמכויות חקירה, צוות בדיקה ממשלתית, ועדת בדיקה ממשלתית בראשות שופט, או ועדת חקירה ממלכתית, מה שתבחר הממשלה בהתאם לסמכויותיה. לא, בלי שום קשר לדבר הזה, היישום מכאן ולהבא, דהיינו, הקפדה על המבחנים המשפטיים, סוגיית 10א, יכול להיות שננהל בדיון אגב חקיקה, או חקיקה שאתם תביאו, או חקיקה פרטית, או ככל שיש מישהו שמפריע לו, כל זמן שהמצב הנתון, המצב המשפטי הנתון היום, זה חוות הדעת הזאת שעובדים לפיה, אז את זה אני אשם בצד, ואני באמת לא מכריע בסוגיה הזאת, אבל הכלי המשטרתי לביצוע, אחרי הסירוס הטכנולוגי המתבקש, בהינתן שאת הסירוס המתודולוגי, כמו שקראנו לזה, אנחנו לא מוכנים לקבל אותו כנתון, צריך לי המאמצים לתפעול ולהשמשה ולהכשרה וכל הנהלים הפנימיים, וצריכים להמשך לעשות בכל הכיתור. אנחנו לא צריכים למנוע כלים שמותר וחוקי להשתמש בהם. בין אם אני אוהב את הפסק דין שאישר את חוות הדעת של חבר הכנסת ויסמונסקי, של דוקטור ויסמונסקי, או שאני מתחבר חברת כנסת הבאה, שאני מתחבר לעמדה של חברת הכנסת טלי גוטליב. רוצה לאחל לך.
גם אם אני בסופו של דבר נכון להיום את הפרשנות המשפטית בנושא הזה קבע בית המשפט בתיק הזה, יש הסנגוריה יכולה להגיש על זה תהליכים של הערעור ולנהל אותו, ויכול להיות שזה יגיע להליכי חקיקה, אבל כל זמן שזה המצב המשפטי שפועלים לפיו, צריך להשמיש את הכלים כמה שיותר מהר ולהפעיל אותם כמה שיותר מהר בכלים החוקיים הקיימים. לצד זה רק אני אומר, אם תהיה הצעת החלטה, אני מציע לומר את זה. אני, לא, אני אומר את זה, אני אומר את זה, שלא, אני אגיד לך למה. שלא יתפרש ההחלטה. שנייה, אני אגיד לך למה. לכן אני אומר את זה מחוץ להחלטה, שנייה. לכן אני אומר את זה מחוץ להחלטה, אני אגיד לך למה. אני אסביר לך למה. בדיוק כדי לא להיכנס למחלוקת הזאת. ניסיתי לנפות זה את המחלוקת. מאחר בנושא הזה, כמו שראית, אפילו בין חבר הכנסת סעד על חברת הכנסת טלי גוטליב, ביני לבינם יש מחלוקות. אתה יודע, אני אפילו לא מוכרע. בסדר? הם שניהם מבינים בתחום הפלילי פי אלף יותר מני, מהצד של הסנגור, מהצד של התביעה, זה לא משנה. אני לא מוכרע, לא ירדתי לשורשם של דברים. אני לא רוצה שנכריע בדבר הזה. ואם באמת סבורים בסנגוריה, או טלי, או אחרים, שהחוות דעת הזאת לא חוקית, אני ודאי לא אוציא קריאה של הוועדה לעשות בזה שימוש, או אכריע פה בעמדה או בצד. אני כן קורא, כן קורה, וכן דבר, להביא את החקיקה שאתם חושבים שאתם צריכים לצורך הדברים האלו. כולנו נהיה מגויסים לזה, בלי שום קשר לשאלת, לשאלת הביקורת על העבר והחקירה שצריכה להיעשות לדעתנו. אני רק מבקש, כי אני עוד פעם, אני לא שיניתי דעתי מלפני נכון, שנה. אנחנו מסכמים. אני רק רוצה לומר עוד פעם, ואני מקווה שאתה מסכים איתי, כדי שיהיה ברור שנכתוב שאנחנו גם קוראים לקדם את החקיקה. לא, אני מדבר על דבר אחר, שיהיה ברור שלפחות לעמדתי, אם ייושמו ההמלצות של דוח מררי ומשרד המשפטים הוא זה שצריך לפקח על זה, ניתן לחזור לשימוש בכלים. נכון, ופה בדיוק המחלוקת, זו עמדתך, בגלל שאתה מאמץ לצורך העניין את פסיקת בית המשפט על חוות הדעת של דוקטור ויסמונסקי מ-2018. מאחר ויש חברי ועדה שחושבים שהיא לא נכונה, אני אומר, את זה אנחנו שמים את זה על השולחן. הנושא הזה, אנחנו לא נכריע בו כוועדה, אם ככל שצריך על זה חקיקה, או ככל שצריך על זה פסיקה, או ככל שצריך על זה הליכים משפטיים, כל אפיק פה פתוח בפני כל מי שרוצה. אני כוועדה לא רוצה להכניס את זה כהחלטה, כדי לא לייצר על זה מחלוקת נפרדת. יש כאלו שסבורים שזה לא טוב, אבל בסופו של דבר מי שמכריע בדברים האלו זה בית המשפט בתיק ספציפי, או אנחנו כמחוקקים, כמדיניות. זה, ואז זה יהיה הצעת חוק פרטית שעושה, שמתירה, שמרחיבה, שמגדירה יותר טוב, או ממשלתית. זה לגבי זה. אין לנו הערכה, אין לנו אישור להאריך את הוועדה. אני כן הייתי רוצה, אני יודע, אבל... לא, פשוט, בכל זאת דבר דיון שלם ולא אמרתי... אני יודע, אבל אני יודע. אני באמת חושב. אני חושב שהצגתי את העמדה, את הביקורת, מבחינתי לצד השבחים או החיזוקים לעבודה שנעשתה. ואת מה שבעיניי חסר, וחלק מהדברים ברמה המבנית, בלי להיכנס למחלוקות ולדיונים, מה הם? אני חושב שאם אנחנו יכולים להתגבש סביב זה, ואני יודע שחבר הכנסת סגלוביץ' רוצה להגיד קצת אחרת, אני רוצה לעשות את זה נורא בזריזות. אני אגיד מה אני רוצה בקצרה, ואני אשמח שחבר הכנסת סגלוביץ' יתייחס, ואחר כך אני מבטיח שיהיו על זה הרבה דיוני פיקוח, כן אני יודע. אני מקריא ברשותכם. בדיוני ועדת החוקה, בדוח ועדת מררי ובמה שכונה פרשת הפגסוס, שהחלו עוד בזמן כהונת הכנסת הקודמת והמשיכו בכנסת זו, נותרו מספר סימני שאלה גדולים ביותר, שללא חקירת עומק של מי שבידו סמכות חקירה לא יוכלו לקבל מענה. לצד החיזוק על ההכרה בתקלות העבר המערכתיות וחידוד ההנחיות מכאן ולהבא על המותר והאסור בשימוש ברוגלות במסגרת חקירות משטרה והזנות סתר, אין ספק שבמשך זמן לא קצר משטרת ישראל עשתה שימוש בכלי ששאב מידע שהוכסן במכשירים סלולריים, ולא רק בהזנה לתקשורת בין מחשבים או לשיחות טלפון. אפיוני אותו מידע השתנו לאורך השנים בהתאם להתאמות שבוצעו בכלים הטכנולוגיים. הנושאים המרכזיים שלשמם נדרשות סמכויות חקירה הינם: 1. שאלת השימוש במידע האסור בתוך המערך הטכנולוגי של משטרת ישראל ובגופי המודיעין, התביעה והחקירה. 2. המודעות ליכולותיהם, שזה גם קשור לדברים שטלי אמרה במשפט בחלק האחרון של דבריה, המודעות ליכולותיהם של הכלים הללו בשלבי הרכש ובשלבי קבלת האישורים הפרטניים שימוש בהם מעת בית המשפט. אשר על כן, אנו קוראים לממשלת ישראל לעשות שימוש בסמכותה על פי חוק ולהקים ועדת חקירה או ועדת בדיקה ממשלתית בראשות שופט שתקבל סמכויות חקירה כפי שדורש החוק, כדי לברר את הטעון בירור. חבר הכנסת יואב סגלוב,
הרשקוביץ, שרציתי... מאוד קצר, א', לא ראיתי קודם כל את ההצעה הזאת שאתה שם על השולחן, לא קראתי אותה, אני מהרפרוף שאני שומע עליה, אני לא כל דבר שכתוב שם ברמת העובדות, אני מסכים. ברמת העובדות או ברמת הקריאה? ברמת מה שכתבת פה, ברמת העובדות, כי בסוף יש קריאה עם עובדות. אוקיי. זה הדבר הראשון, לא ראינו את זה קודם וצריך לעיין בזה. אני לא רגיל לדברים כאלה שאומרים, בואו נחליט. זה אחד. שתיים, לעצם העניין. אני אמרתי זה יותר מפעם אחת. אנחנו נמצאים בהליך שכרגע מתקיים, שמבקר המדינה עושה בדיקה. אמרתי את זה בתחילת הדיון, אני אומר, לא בדיון הזה, בכל הדיון. גם בדיון הזה, גם בדיונים קודמים. ואני אגבש את העמדה שלי אחרי שאני אקרא את דוח מבקר המדינה. אני מהיכרותי עם עבודת מבקר המדינה, לא מדבר על דוח מררי, שלדעתי גם היה עמוק, אבל עוד פעם, מבקר המדינה הוא לא חלק מהמערכות, הוא מבקר בשוטף ובשגרה. את כל מערכות השלטון באשר הם, הוא לא נותן הנחות לאף אחד מאיתנו. לא לנו כפרטים, לא לגופים, והוא בוחן אותם בכל תחום ועניין. לעשות את הדבר הזה עכשיו, אני חושב שהוא דבר א', לא נכון, לא מקצועי, ואני חושב שהוא פשוט מיותר בשלב הזה. ברגע שיהיה דוח מבקר המדינה, ונקבל אותו, נראה אותו ככנסת, או ביקורת המדינה, או בוועדה הזאת, או בכל מקום אחר, אז נראה אם יש ממש גם בדברים שאמרת כאן. טוב. ואם יהיה ממש אז, אז תהיה החלטה. לעשות את התהליך הזה עכשיו, לעשות עוד פעם, מרוץ בין סמכויות כרגע, שיש דוח שכבר לא התחיל עכשיו, הוא התחיל כבר למעלה לפני שנה, זה דבר שהוא לא נכון, הוא לא נכון מבחינה מדינתית והתנהלות של מדינה נורמלית. תודה רבה. בסדר, אני חושב שהסיכום העובדתי, בניגוד לחלק של הצורך לגבי העתיד, אני חושב שהוא לא שנוי במחלוקת, אני אולי בגלל שקראתי אותו אומר, לא אכפת לי, כאילו זה לא הוסתר, זה פשוט הסתובב, פשוט אני מאחר ובעיניי, לא, אבל בעיניי זה חזרה לדברים שאמרנו בצורה מאוד ברורה בדיון, שלא היה במחלוקת עובדתית, גם לא עם גורמי המשטרה ודוח מררי, זה בעצם פרפרזה על השורה התחתונה של דוח מררי, שאיננה במחלוקת למיטב הבנתי, אבל בסדר, כל אחד זכותו לדעתו. אני כן הייתי רוצה שהדבר הזה, שוב, זה החלטה שהיא בעלת משמעות יותר הצהרתית, אנחנו לא יכולים להקים לא ועדת חקירה ולא ועדת בדיקה ממשלתית, אבל כן הייתי רוצה שזה תבוא קריאה מטעם הוועדה, בהמשך לדברים גם שאמר חבר הכנסת קריב. אני לא רוצה לייצר על זה מחלוקת, אבל אני כן חושב, אני כן הייתי רוצה שנעלה את זה להצבעה. חבר הכנסת סעדה, אתה גם רצית להגיד מילה? אני חושב שחייבים לבדוק למה מנעו את החקירה, רק מילה, זאת אומרת, זה חלק מההיבט, אם מקימים ועדת חקירה, צריך גם את זה לבדוק. אז יש לי הצעה, מאחר ואנחנו כבר בזמן חריגה, אז מה שאנחנו נעשה זה כזה דבר, אני את הנוסח הזה אפיץ לחברי הוועדה, אני אפיץ אותו לחברי הוועדה, ואני כן, אם יש מחלוקות, כמו שאני אומר, המחלוקת העקרונית עם חבר הכנסת סגלוביץ' היא מאוד ברורה, האם לחכות למבקר המדינה, לא לחכות למבקר המדינה, סוגיה שמאוד ברורה, אני כן הייתי רוצה שיהיה לזה הסכמה רחבה ככל הניתן, ולכן אני אומר לך גם חבר הכנסת סעדה, יש דברים, כמו שאמרתי, שהוצאתי החוצה כי הם במחלוקת, אני מסכים איתך, כדי שלא יהיה בחלק העובדתי. אדוני, טוב, רק משפט אחד ברשותך. אני מוכן להתפשר כדי להגיע לך. אני כן רוצה לומר, אנחנו כמערכת רואים עצמנו חובה לבדוק את עצמנו, אנחנו עשינו את זה באירוע הזה, אנחנו נמשיך לעשות את זה גם בהמשך, כך אנחנו פועלים, אנחנו עושים את זה בדרך המקצועית והטובה ביותר שאנחנו מסוגלים, בעזרת גורמים חיצוניים עשינו את זה במקרה הזה, בעזרת גורמים טכנולוגיים. יש מחלוקות משפטיות עם הסנגוריה, הדבר הזה הוועדה כמובן תודה רבה, ישיבה זו נעולה.